יפה, אז אני מקווה שהתאוששתם מחופשת הפסח. היום אנחנו ממשיכים את הנקודה שעצרנו בפעם הקודמת. עד היום דיברנו על אלקטרוסטטיקה, אנחנו נמשיך לדבר על אלקטרוסטטיקה, אבל היום אנחנו נעסוק במה שנקרא חומרים דיאלקטריים. זה הנושא של ההרצאה היום. חומרים דיאלקטריים זה בעיקרון כל חומר, ניתן איזו הקדמה קצרה לגבי הפיזיקה של חומרים דיאלקטריים, שזה בעצם שייך יותר לנושא של קורס במצב מוצק או משהו כזה, ואחר כך נתייחס לשאלה איך אנחנו מכניסים חומרים דיאלקטריים לחשבון כשאנחנו מתעסקים ב... אלקטרומגנטיות. עכשיו, חומרים דיאלקטריים זה בעצם, כן, האלקטרומגנטיות היא, תורת האלקטרומגנטיות לא קשורה לחומרים. בעצם היה אפשר ללמד אלקטרומגנטיות בלי להתעסק בחומרים דיאלקטריים, אבל זה נושא חשוב מבחינה מעשית, ולכן הוא נכנס לקורס הזה. אז דבר ראשון, נבין מה בעצם קורה כשאנחנו מדברים על חומר דיאלקטרי. או לפני כן נתחיל ונשאל מה זה בעצם חומר דיאלקטרי. כולנו יודעים שבגדול החומר שסביבנו הוא, לא, הוא ניטרלי, כן? אתם מכירים את כוח קולון ואתם יודעים שאילו כל אטום היה טעון במטען נטו, אפילו מטען נטו מאוד קטן, שלא יודע מה, 10 במינוס 20 קולון או 10 במינוס 23 קולון, הכוח שהיה פועל בין גושים מקרוסקופיים של אטומים, הוא היה כוח מטורף, כן? אם הם היו מושכים אחד את השני, הם היו נדבקים, אם הם היו דוחים אחד את השני, הם היו מתפרקים. החומר בגדול, החומר שסביבנו, הוא חומר ניטרלי. אבל, אם ננסה לחשוב, אז לחשוב על הדוגמה הכי פשוטה, אטום, כן? אז מה זה אטום? למה האטום נראה לנו ניטרלי? אנחנו יודעים שהאטום מורכב מאיזשהו ענן אלקטרונים, שהוא בעיקרון שלילי, והענן הזה מקיף גרעין שהגרעין הוא חיובי. כן? כמובן שההבדלים בסדרי גודל לא כמו שציירתי פה, הגרעין הוא בערך 10 במינוס 15 מטר, ענן האלקטרונים הוא 10 במינוס 10 מטר, לכן ההבדל בין השטחים זה צריך להיות כמו ההבדל בין מגרש כדורגל ובין נקודה שנמצאת במרכזו, אבל אנחנו לא שומרים פה על פרופורציות, מבחינתנו זה פחות או יותר הגרעין. האטום. עכשיו, למה האטום נראה לנו בסופו של דבר ניטרלי? מפני שיש לו סימטריה כדורית, ואנחנו יודעים שכאשר אנחנו שמים מטען, ומטען שווה בגודלו והפוך בסימנו, עם סימטריה כדורית, זה נראה לנו מבחוץ, למשקיף מבחוץ, שני המטענים מרוכזים במרכז, ומכיוון שהם מרוכזים במרכז, ויושבים אחד על השני והם בסימנים הפוכים, נראה לנו שהמטען הוא אפס. אוקיי? אילו היינו נכנסים לתוך האטום, אילו היינו יכולים לחבר, אתם יודעים את התנינים האלה שיש במעבדה, כן? אם היינו יכולים לחבר את התנין הזה פה, אז היינו רואים שכן יש שדה חשמלי. אוקיי? אבל כולנו מבינים שזה לא מעשי, אנחנו לא נכנסים עם התנין לתוך אטום, ולכן אנחנו יכולים בגדול להסתכל על האטום בתור ניטרלי. מה קורה כאשר אני שם את האטום שלנו בתוך שדה חשמלי, נאמר שזה השדה החשמלי, מה יקרה? כן? יפה. מה שיקרה זה שהגרעין, הסימטריה הכדורית הזאת, תישבר. זאת אומרת, כאשר אני שם שדה חשמלי, הגרעין ירד קצת למטה, וענן האלקטרונים יעלה קצת למעלה. סליחה, הפוך, כן? הגרעין יעלה קצת למעלה. ענן האלקטרוני נראה קצת למטה, כמובן אני מצייר עכשיו את כל הציור הזה בהגזמה פרועה, ובסופו של דבר אני אקבל מצב שבו יש לי, כן, אם אני מסתכל מבחוץ, אני רואה מינוס פה, פלוס פה, ומה קיבלתי? דיפול, כן? קיבלתי בעצם דיפול חשמלי, לדבר כזה קוראים דיפול מושרה, כן? האטום הוא ניטרלי, אבל כאשר אני שם אותו בתוך שדה חשמלי, אני מקבל מומנט דיפול לאטום, וזה מומנט מושרה. אם אני אסלק את השדה החשמלי, מה יקרה? זה ייעלם. האטום יחזור להיות, כן? אז זה דבר, זה מצב שבו
אני אומר שאני מדבר על אטום שאין בו שום, אטום לא, שאין בו דיפול קבוע, יש אבל, כאשר אני שם אותו בשדה חשמלי, אני מקבל דיפול מושרה. עד כאן הכל בסדר? מובן. אגב, מה יקרה אם אני אחזק את השדה, אקח שדה חשמלי יותר ויותר חזק? מה יקרה? ברור שמה שיקרה בסופו של דבר זה שאני אצליח לנתק את הגרעין מהקליפת האלקטרונים, או מה שיקרה הרבה יותר קודם, אני אצליח לנתק כמה אלקטרונים מהקליפה, זאת אומרת האטום יהפוך להיות יון ואלקטרונים יעזבו לצד השני, ולתופעה הזאת קוראים כשזה קורה בתוך חומר. איך קוראים לתופעה הזאת? לא, פריצה דיאלקטרית, כן? מה שאני מקבל זה פשוט ניצוץ או ברק, אם אני עושה את זה בין עננים, ואם אני פורץ דיאלקטרית את האוויר, כן? המטען על הענן, כאילו הפרש המתחים בין הענן וכדור הארץ פורץ דיאלקטרית את האוויר, זה נקרא ברק. אם זה קורה לי במעבדה, זה נקרא ניצוץ, אבל על זה אנחנו לא מדברים, כן? כן. מה? כל מה שאמרתי זה שאם עושים את השדה החשמלי מאוד חזק, כן? אז השדה הדיאלקטרי, השדה החשמלי פורץ דיאלקטרית את החומר ואתה מקבל ניצוץ. הוא מפריד בין נאמר בין היונים ובין הקליפות האלקטרוניות שלהם, או ליתר דיוק, בין האלקטרונים החיצוניים ובין יתר האטום, ואתה מקבל זרם חשמלי, ובחיים אתה רואה ניצוץ, כן? אוקיי. עכשיו, אז ישנם מולקולות בדרך כלל שבהם יש דיפול קבוע. זה דוגמה של דיפול מושרה, כן? יכול להיות גם מצב של דיפול קבוע. מה זה דיפול קבוע? דיפול קבוע, נאמר, הדוגמה הקלאסית, מולקולת מים, כן? יש לנו במולקולת מים חמצן ושני מימנים. דרך זה נראה כמו אוזניים של שפן כאלה, בסדר? החמצן, אטום החמצן קצת יותר אטרקטיבי לאלקטרונים מאשר המימנים, ולכן בגדול אני יכול, כן, בהגזמה, אני יכול לחשוב על זה בתור שיש פה מטענים, עודף מטענים שליליים, ופה עודף מטענים חיוביים. כן? אז כל מולקולת מים מטבעה היא מכילה דיפול קבוע. הדבר הזה משפיע מאוד מאוד על התכונות של מים בתור, כן, חומר מהקורס במצב מעובה. למה? כי זה אומר שמולקולות מים יש במשיכה חזקה של אחת לשנייה, כן? כי אם אני שם עוד מולקולת מים, היא תרצה לשים את החמצן פה באופן שהוא יהיה קרוב לשני המימנים, כן? זה מה שנקרא קשרי מימן בהסתכלות קצת יותר של כימאים. והדבר הזה גורם לזה שיש קשר חזק מאוד יחסית בין, משיכה יחסית חזקה בין אטומים של מים, מה שגורם לזה שמים הם נוזל בטמפרטורת החדר ולא גז, כן? כפי שהם היו אם לא היה את התופעה הזאת, וכפי שחומרים קרובים למים מתנהגים. אוקיי? עדיין, אם אני לוקח כוס מים, עדיין אני לא אראה את הכוס הזאת מקוטבת. למה? כי הכיוון של מומנט הדיפול איננו קבוע. זאת אומרת, הדיפול הוא קבוע פר מולקולה, אבל המולקולה הזאת היא במצב כזה, מומנט הדיפול שלה הוא כזה, וכמובן יכולה להיות לידה מולקולה שמומנט הדיפול שלה הוא כזה, ולידם יכולה להיות מולקולה שמומנט הדיפול שלה הוא כזה, ובממוצע, אם אני מסתכל על הרבה מולקולות בבת אחת, שזה תמיד מה שאני עושה כשאני מחזיק בבעיית כוס מים, אז מומנט הדיפול הוא אפס. אבל כאשר אני שם שדה חשמלי, מפעיל שדה חשמלי על המים, מה יקרה? השדה החשמלי רוצה ליישר את כל מומנטי הדיפול לאותו כיוון, ולכן שוב אני אקבל דיפול מושרה. כן? אז דיפול מושרה יכול לבוא משתי סיבות. הוא יכול לבוא בגלל שאין בכלל מומנט דיפול לאטום הבודד, ואני שם אותו בשדה חשמלי, אני מקבל דיפול. הוא יכול לבוא גם כשיש לי בדרך כלל ברמה המולקולרית דיפול קבוע בתוך המים, או כל חומר אחר, וכשאני שם אותו בשדה חשמלי, הוא גורם לכל הדיפולים להסתדר באותו כיוון. מובן? אוקיי.
זה כמובן דיון איכותי, אחרי כן אנחנו נעשה את הכל כמותית. יש סוג, אבל עדיין, נניח שאני לקחתי מים או כל חומר אחר, ושמתי שדה חשמלי, הדיפולים מסתדרים. אני מוריד את השדה החשמלי, מה קורה? מה? הכל חוזר כמו קודם. אלא שישנם חומרים מגניבים, שנקראים חומרים פרו-אלקטרים, ובהם, גם אחרי שהורדתי את השדה החשמלי, נשאר דיפול בחומר. כן? כמו שאתם מכירים חומרים פרומגנטיים. כן. אז אני מניח שדיברו איתכם יותר על חומרים פרומגנטיים מאשר על חומרים פרו-אלקטרים, אבל ישנם גם חומרים פרו-אלקטרים, ובחומר פרו-אלקטרי, הדיפולים, כן, קיים איזה מומנט דיפול, אני שם שדה חשמלי, הדיפולים מסתדרים, אני מוריד את השדה החשמלי, הם נשארים מסודרים, כמובן שזה יהיה עד טמפרטורה מסוימת, אם אני אעלה מעל טמפרטורה מסוימת, הדבר הזה חייב להתבלגן, כי האנטרופיה חייבת לנצח. אוקיי? אז ישנם חומרים, אמנם לא הרבה, אבל לא שכיחים כמו חומרים פרומגנטיים, אבל ישנם חומרים פרואלקטריים שבהם יש מומנט דיפול קבוע בחומר, גם כשאני לא שם עליו שדה חשמלי. כן? מבינים את שלושת הסוגים של החומרים שדיברנו עליהם? למה הם פחות שכיחים יותר מגנטיים? מה? הוא. פעם ידעתי, אני אנסה להיזכר. אוקיי. זה בעיקרון החומרים שאותם אנחנו נפגוש במהלך ההרצאה הזאת, כאשר מבחינתי אני לא אבדיל בין חומרים עם דיפול קבוע שצריך לסדר אותו ובין דיפול מושרה, מבחינתי לכל זה אני קורא דיפול מושרה, וההבדל העקרוני יהיה בין זה ובין חומרים פרו-אלקטריים. מיד אני מקווה שהדברים יובנו יותר. אוקיי. עכשיו, בואו נדבר, לצורך העניין, נדבר על חומר פרו-אלקטרי. שוב, זה לא חשוב, או חומר שיש בתוכו מומנטי דיפול. אוקיי? איך נראה חומר כזה? בעצם, תחשבו על חומר שמורכב מאטומים או מולקולות או מה שאתם לא רוצים. כל אטום זה איזה מין חץ קטן כזה, שהולך מהמינוס לפלוס, כל דיפול, ויש לנו הרבה הרבה דיפולים כאלה. בואו נניח שיש לנו, טוב, אני אצייר את זה קטן, אז לא יראו ב... כן? נעשה לנו איזה מצב שיש 10 או 12 אטומים, כן? בואו נוסיף עוד שורה. איזשהו משהו מסודר שיש בו דיפולים. עכשיו, כל דיפול, כל חץ כזה, מה משמעותו? הוא הולך מהזנב שהוא שלילי, אל הראש שהוא חיובי. ופה שוב זה הזנב שלילי, הראש חיובי, הזנב שלילי, הראש חיובי. מה קורה נטו? או, כפי שאתם רואים, בעצם, אם אני מסתכל על זה מרחוק, הראש זנב פה הם מאוד קרובים, כלומר, אני מקבל ביטול של המטען השלילי והמטען החיובי, והדבר היחיד שתורם לי משהו זה הקצוות. בסדר? עכשיו, שוב, אוקיי, סליחה, אני הייתי צריך להגיד פה משהו. צריך להגדיר איזשהו סקאלה, אם אני הולך בסקאלה של, שאני מותר לי להכניס את הפרוב שלי או את התנינים שלי, כן, לתוך אטום או בין שתי מולקולות או משהו כזה, כמובן שיהיה לי השדות יעלו וירדו בצורה מטורפת. כן? אם מותר לי להיכנס לפה ולשאול מה השדה החשמלי פה, או שמותר לי לעמוד כאן ולשאול מה השדה החשמלי שיוצר את מולקולת המים הזאת ביחס למולקולה אחרת שיושבת פה, אז כמובן שאני אקבל שדות שזה שדות ברמה המיקרוסקופית, זה לא קשור לדיון שאנחנו עושים פה. אנחנו מניחים, מכיוון שאנחנו יודעים שבכל גוש חומר הכי קטן, יש לנו סדר גודל של ודאי מעל 10 בחזקת 20 אטומים, בכל גוש מוצק, נוזל, משהו כזה. אז אנחנו מגדירים איזושהי סקאלה שאני קורא לה סקאלה מזוסקופית. זאת אומרת, היא לא הסקאלה המיקרוסקופית, כמו להיכנס לפה, אלא היא סקאלה שבה אני מסתכל על איזשהו גוש חומר, כן? כך שמותר לי למצע על הדיפולים שנמצאים בתוכו.
ואני שואל, מה עושה, איזה שדה ייצור גוש החומר הזה? אוקיי? עכשיו, אז אם אני מסתכל על גוש חומר שציירתי עכשיו איזה מין חתך שלו, מה שאתם רואים בעצם זה שאיזה מין שדה ייצור הגוש חומר הזה? אוקיי? השדה שהוא ייצור יהיה מורכב בעצם מ... את כל מה שבפנים אני יכול להזניח, כי המטענים השליליים והחיובים מבטלים את זה את זה, אז מה שאני צריך זה רק להסתכל על השכבה החיובית שנמצאת ב, כן? בשפה העליונה, והשכבה השלילית שנמצאת בשפה התחתונה. ברור? כן? זה מה שקורה כאשר אני, כאשר אני מסתכל על חומר שהוא אחיד. עכשיו, לצורך העניין, אני מגדיר P, כן? שוב, בהסתכלות המזוסקופית הזאת, אני מגדיר את הגודל P בתור צפיפות הדיפולים ליחידת נפח, כן? תזכרו, שמומנט דיפול בודד P זה היה Q כפול D, D זה היה הוקטור שמחבר את המטען השלילי והחיובי, ו-Q זה היה המטען, מטען Q ומטען מינוס Q. עכשיו אני מדבר על הוקטור P שהוא צפיפות מומנטי הדיפול האלה ליחידת נפח, זאת אומרת, אני מסתכל על כל הקוביה הקטנה הזאת, ואני מגדיר את צפיפות מומנטי הדיפול בתור סכום על כל הדיפולים שיש לי בפנים, לחלק לנפח הקוביה. אני פשוט מניח שאני מספיק קרוב בשביל לחבר את הדיפולים אחד לשני, ואני מסתכל על מומנט הדיפול הממוצע פר יחידת נפח. מסתכלים על הדיפולים הקטנים האלה שמדברים מ-50 שורות, אז מה שנמצא לפנים, אנחנו מסתכלים על תוצאות. לא, בשלב זה אני מסתכל גם בפנים. זה הגדרה כללית, כן? עכשיו אני אומר שאם המערכת תהיה אחידה, בעצם אני אקבל תרומה אך ורק מהקצוות. אוקיי? עכשיו, כמה תרומה אני אקבל? בעצם מה שאתם רואים זה שאני אקבל פשוט צפיפות מטען משטחית, סיגמה. ברור? אני אקבל פה צפיפות מטען משטחית חיובית, ופה אני אקבל צפיפות מטען משטחית שלילית. מה אלה בצדדים? מה? מה זה בצדדים? בצדדים זה לא תורם לך כלום. כן? ולכן מה שאני מקבל... כן? מה שאפשר להראות, אני בשלב זה לא מראה את זה, אפשר להראות שסיגמה, צפיפות המטען, שווה, רגע, את זה אני רוצה לכתוב בגדול, סליחה. סיגמה P, צפיפות המטען המושרה, כן? שווה ל-P, צפיפות הדיפולים ליחידת נפח, אני מזכיר, צפיפות הדיפולים ליחידת נפח, דוט N, N זה הוקטור הניצב לכיוון השפה. כן? אז אם... מומנט הדיפול מקביל לשפה, אני לא מקבל שום דבר. אם מומנט הדיפול ניצב לשפה, אני מקבל, אני מקבל צפיפות מטען משטחית. כן? בפנים אני לא אקבל כלום, כי הם מבטלים זה את זה. אני אקבל צפיפות מטען משטחית חיובית פה, וצפיפות מטען משטחית שלילית פה. כן? עכשיו, שימו לב ש-P זה, P זה דיפול ליחידת נפח, אוקיי? דיפול זה Q כפול D, זאת אומרת זה מטען כפול אורך, ולכן אם אני לוקח את P גדול, שזה דיפול ליחידת נפח, אז זה בעצם מטען ליחידת אורך לחלק לנפח, זה מטען ליחידת שטח. כלומר, היחידות הן נכונות, זה באמת סיגמה. אוקיי? מובן? עכשיו, כל זה נכון כאשר אני מדבר על חומר אחיד. מה קורה כאשר, נגיד אני אמחק עכשיו את שני ה... כן, נגיד שחסרים פה שני אטומים או שתי מולקולות באמצע החומר, יש איזה דפקט, יש איזה חור, מה יקרה לי עכשיו? אז ברור שמה שיקרה פה בפנים, יהיה לי פה אקסטרה של שני פלוסים פה, את הפלוסים האלה אני צריך למחוק, ואקסטרה של שני מינוסים פה, זאת אומרת, ייווצר לי מטען נטו בתוך החומר, מטען מושרה נטו בתוך החומר, כן?
עכשיו, המטען הזה נעלם כאשר החומר הוא אחיד, כן? והוא בעצם, במה הוא תלוי? הוא תלוי רק בשאלה כמה, איך צפיפות הדיפולים משתנה במרחב. מובן? ואם בודקים מגלים, שאפשר להגדיר רו P, המטען המושרה של הפולריזציה, ששווה למינוס דיברגנס P. כן? אם P הוא אחיד בתוך החומר, אז רו P הוא 0, אין שום דבר אלא רק בשפות. אם P הוא לא אחיד בתוך החומר, אנחנו מקבלים איזשהו צפיפות מטען אפקטיבית רו P. כן. מה? טוב, אני עשיתי את זה עם חיצים, אז זה פשוט, את הדבר שאתה רוצה להגיד עכשיו, כן? מה סכום המטען הכולל? סכום המטען הכולל חייב להיות אפס. למה? כי התחלתי מחומר ניטרלי. אני בסך הכל הזזתי חלק מהמטענים למעלה וחלק מהמטענים למטה. לכן סכום המטען הכולל חייב להיות אפס. מה? זכותך לשים פה באמצע כדור שיש לו מטען של שתי קולון. נכון, אני אומר, בצורה הזאת, המטענים המושרים הם סכומם הוא אפס, ואיך אני רואה את זה? קל מאוד, אני אומר שהמטען המושרה הכולל, נקרא לו QP, המטען המושרה הכולל, שווה לאינטגרל על הנפח של רו P DV, ועוד אינטגרל על השפה של סיגמה DS. כן? רו פי וסיגמה, שניים יכולים להיות פונקציות של x, y וz מצידי. אוקיי? ומה זה הדבר הזה? לפי משפט הדיברגנס, הדבר הזה הוא בדיוק אפס. כן? זה מבטא את זה שבאמת לא יצרתי פה מטענים, אלא רק הפרדתי מטענים חיוביים משליליים. עכשיו, בספר אתם יכולים לראות איך מוכיחים את הדבר הזה. אני... לא יעשה את זה השנה בגלל שמספר ההרצאות שיש לנו השנה הוא קטן באיזה 2 ביחס לשנים רגילות. אני לא אעשה את זה השנה, אבל אתם יכולים לראות את ההוכחה בספר, יש כל מיני זהויות של אנליזה וקטורית, לא יותר מזה, ומקבלים את הדבר הזה. זאת אומרת, בעצם מה שכתבנו פה זה נוסחאות המראה שמאפשרות לנו לקחת ברגע שנתון לי P של X, Y וZ, מומנט הדיפול, הן מאפשרות לי לקחת את הדבר הזה ולהמיר אותו למטענים אפקטיביים, ועם המטענים האפקטיביים אני יכול עכשיו, אז עכשיו אני שואל מה הפוטנציאל או מה השדה החשמלי שנוצר בכל נקודה במרחב, אנחנו חוזרים למה שלמדנו לפני פסח, ומשתמשים בחוגאוס, באינטגרל סופרפוזיציה, במה שאנחנו יודעים לעשות, בשביל לפתור מערכת עם מטענים. כן? זאת אומרת, הנוסחאות האלה, שתי אלה, הן נוסחאות המראה, שמאפשרות לנו להמיר כל, ברגע שנתון לנו מומנט הדיפול, ברגע שנתון לנו P של X, Y, Z נאמר, או R, Theta, Phi, לא משנה, כן? מומנט הדיפול כפונקציה של המקום, צפיפות הדיפולים ליחידת נפח, אני מציב אותם פה, אני מקבל מטענים אפקטיביים, ועכשיו נשארה לי השאלה, איך מחשבים פוטנציאל או שדה בהינתן מטענים, אז ניפינו את זה לבעיה שאנחנו כבר יודעים לפתור. מובן? דוגמאות. דוגמה מספר אחת, דוגמאות קצת, יש בהם מן הפשטנות, אבל לא משנה, כן, סתם שיהיה דוגמה. דוגמה מספר אחת, בואו נניח שאני, יש לי איזשהו לוח, זה ציר Y, בין y שווה 0 ל-y שווה d, כן, יש לי מין לוח כזה, ולוח אינסופי, והלוח הזה, מומנט הדיפול בתוך הלוח הזה, הוא בצורה p0 קוסינוס של alpha x בכיוון x, ועוד p0 קוסינוס של alpha x בכיוון y. כן, סתם, אין בזה שום חשיבות... פיזיקלית לדוגמה הזאת, זה סתם בשביל להתחרבש עם המתמטיקה. אנחנו, זה נתון לנו, איך אנחנו יודעים עכשיו, איך אנחנו מתייחסים לבעיה הזאת. אנחנו רוצים להמיר את הדבר הזה לצפיפות מטען. איך אנחנו עושים את זה? כן, אנחנו מסתכלים על השפות, ואנחנו מסתכלים על מה קורה בפנים. אז
מה יהיה צפיפות המטען האפקטיבי על השפה העליונה? לא. אם אני מדבר על y שווה ל-d, אני יודע שסיגמה יהיה p דוט n. מה זה n במקרה הזה? y כובע. כן? אז מה אני אקבל? מעולה. p0 קוסינוס של אלפא x. אלפא x. כתוב אלפא x. כן, שוב, אני לא טוען שזה מייצג איזו סיטואציה פיזיקלית מעוללת, אני סתם משחק במספרים. מה קורה ב-y שווה 0? לא בדיוק. סיגמה שווה ל-p דוט n עדיין, אבל מה זה n הפעם? n הוא בכיוון מינוס y, כן? ולכן אני מקבל שזה מינוס p0 קוסינוס של אלפא x. מה קורה בפנים? מכיוון שהוקטור P הוא לא אחיד, אז אני אקבל גם בפנים צפיפות מטען נפחי מושחת. ומה יהיה? כן, אז בפנים, בין Y, 0 ו-D, אני מקבל רו P, זה סיגמה P, רו P שווה למינוס דיברגנס P, ומה זה מינוס דיברגנס P במקרה הזה? זה מינוס של DPX ל-DX, שזה נותן לי, כן, ומינוס dpy ל-dy. אז זה, מהרכיב y אני אקבל 0, כי הוא לא תלוי ב-y. מהרכיב x אני מקבל alpha כפול p0 כפול סינוס של alpha x. כן? אז זה צפיפות מטען משטחית על השפה העליונה, צפיפות מטען משטחית על השפה התחתונה, וצפיפות מטען נפחית. ואלה הדברים, ועכשיו אם אני רוצה לחשב את השדה או את הפוטנציאל שהם יוצרים, אני משתמש באינטגרל סופרפוזיציה או בכל תעלול אחר שיעלה על דעתכם. ברור? אוקיי? האם אני רוצה לעשות עוד דוגמה עכשיו? כן, בואו נעשה עוד דוגמה. אני לא רוצה לעשות את הדוגמה. זה הדוגמה היחידה בשלב זה, אחרי כן יבוא עוד דוגמה. כן? עכשיו, שימו לב מה עשיתי. הנחתי שאני יודע מהו הדיפול בכל נקודה במרחב, ואני אומר לכם פשוט מאוד, בהינתן, אם אתם יודעים מהו הדיפול בכל נקודה במרחב, קחו את הנוסחאות האלה, תמירו אותו לצפיפויות מטען משטחיות ונפחיות, ו... מטענים אתם כבר יודעים מה לעשות. כן. מה קורה כן, תודה. שאלה מצוינת, כמו שאומרים, שזו שאלה שמה שהתכוונתי בדיוק לדבר עכשיו. אוקיי. וכאן שואל אותנו, נכון לך? בניה. מה קורה כשאני לא יודע מהו הדיפול? בפרט, כמו שאמרתי לכם קודם, ובדיוק מחקתי בטיפשותי, כאשר החומר הוא פרו-אלקטרי, אז יכול להיות שכן, נתון לי, אני יודע מה הדיפול בכל נקודה, והוא נשאר ככה. אבל כאשר החומר, כן, הבעיה יותר גרועה ממה שבניה חושב. כן? למה? אם החומר הוא פרו-אלקטרי, אין בעיות. יש בו דיפול מסוים, הנה נתנו לי את הדיפול, אני מוצא את המטענים ופותר את כל הבעיות שלי בחיים. אבל מה קורה עם החומר, אם הדיפול הוא מושרה? אם הדיפול הוא מושרה, אני נקלע לבעיית סלף קונסיסטנטיות. למה? בלי שדה, הדיפול הוא אפס. אני שם שדה, אוקיי, מה עושה השדה? יוצר דיפול. מה עושה הדיפול? יוצר מטענים מושרים. מה עושים המטענים המושרים? משנים את השדה. אז אני צריך להחליט איפה אני עוצר את, כן, את המעגל הזה. מבינים את הבעיה? כן? יש דיפול? יש סליחה, שדה, השדה יוצר דיפול, והדיפול משנה את השדה, ואז אני צריך להחליט, כן, אני צריך לצאת איכשהו מהברוך הזה. מובן? מובן? אוקיי. אז זאת בעיית הסלף קונסיסטנטיות המעוללת של הדיפולים, של הדיפול המושרה, כן? וכדי לפתור אותה, אנחנו מגדירים, כן, גודל חדש,
שיקרא וקטור ההעתקה החשמלי D, והוא מוגדר להיות אפסילון 0, E ועוד P. זה לא בדיוק פותר את הבעיה, אבל כמו שתראו זה מקדם אותנו איכשהו. כן? עכשיו, מה טוב בזוועת עולם הזאת? כן? בשביל מה? למה לחבר שני גדלים שאנחנו לא יודעים מה היחס ביניהם, זה עוזר לנו בחיים? אוקיי? מה שטוב בדבר הזה, זה שאם אני עכשיו לוקח את הדיברגנס של D, זה שווה לאפסילון 0 דיברגנס של E, פלוס דיברגנס של P. כן? אתם בוודאי לא מתפעלים מהנוסחה המחוכמת הזאת, אבל עכשיו נשאל את עצמנו מה זה. מה זה אפסילון 0 דיברגנסי? זה יפה. דיברגנס E זה רוב חלקי אפסילון 0, כזכור מההרצאה הראשונה, לכן אפסילון 0 דיברגנס E זה פשוט צפיפות המטען. כן? עכשיו, איזה צפיפות מטען? הכל. E לא מכיר את ההבדל בין המטען, בין המטענים המושרים האלה ובין מטענים אמיתיים שאני יכול לתקוע, כן? אם אני יכול, אני שם פה עכשיו מטען פלוס 5 ומטען מינוס 2, לא יודע מה פה, כן? היא לא מכיר את ההבדל ביניהם. מבחינתו הכל זה מטענים שיוצרים שדה. אוקיי? לכן אני יכול לכתוב את הדבר הזה, הדבר הזה הוא פשוט צפיפות המטען, ואני מעדיף לכתוב את זה בתור רו אקסטרנל פלוס רו פי. כאשר רו אקסטרנל זה מטענים שלא באים מהכיתוב, אלא מטענים אמיתיים, ורו פי זה מטענים מושרים שבאים מכאן. מובן? עכשיו, מה זה דיברגנס פי? מינוס, עכשיו אתם רואים, כן? זה מינוס רו פי. ועכשיו אתם רואים בשביל מה היה שווה התרגיל. כן? מכיוון שזה רו אקסטרנל ועוד רו פי פחות רו פי, לכן דיברגנס די זה פשוט מכיר רק את המטענים האמיתיים. אמיתיים במובן זה שהם לא מושרים. כן? עכשיו, זה אומר, עכשיו, במה שאני אומר לכם עכשיו יש טיפה רמאות, אבל בואו תתעלמו מזה שנייה, כן? זה אומר שבהינתן המטענים האמיתיים, אני יכול לחשב את D, ואם אני יודע את D, כן? ואז אני אוכל להגיד משהו על E ועל P. מובן? אז הצעד הבא בדרך שלנו, זה שאנחנו מגדירים את D בתור אפסילון 0 E ועוד P, ואנחנו אומרים שדיברגנס D זה פשוט רו אקסטרנל, מכיר רק את המטענים האמיתיים ולא את המטענים המושרים. שנייה אחת. כן. הרעיון בעצם שאתה אומר שזה לא קונסיסטנטי. לא, לא אמרתי שזה לא קונסיסטנטי. זה בסופו של דבר התכנס לאיזה משהו, וזו התוצאה. לא, עכשיו בשלב זה עשיתי הגדרה. כן. סתם שאלה טכנית. יש סיבה מסוימת למה מעצבנים סטודנטים עם הפקטור של אפסילון 0? לא, זה היסטוריה. גם על הדי למען האמת אפשר היה לוותר, וכמו שאני אסביר לכם בהמשך, יש פה איזה נקודה מטעה. אבל כן, זה פשוט נובע, אתה יכול לראות שזה היסטוריה מהשם, קוראים לזה displacement vector, העתקה, וקטור העתקה החשמלית, מה זז? כן, זה בא מכל מיני דמיונות של אנשים שחשבו ש, כן, אין לזה סיבה אמיתית. אוקיי, אז זה דבר אחד, ועכשיו זה עדיין לא פתר לי את הבעיה, כן? כי גם אם אני יודע לחשב את D, זה עוד לא אומר שאני יודע לחשב את E ואת P, כן, בנפרד. ואני צריך בעצם לדעת מה הקשר בין E לבין P. אוקיי? מה, אז, אוקיי. אז עכשיו,
החומרים, עכשיו אנחנו נעשה חלוקה, אנחנו בסמסטר הזה נטפל רק בשני סוגים של חומרים. אחד, חומרים פרו-אלקטריים, כמו שדיברתי, כן, כמו שהצגתי אותם קודם. בחומרים פרו-אלקטריים, הוקטור P נתון, כן? זה המאפיין של החומר הפרו-אלקטרי, ולכן אם אני יודע את D, אני יודע את E. מובן? זה סוג אחד של חומרים. לדוגמה, נניח שיש לי כן? נניח שיש לי כדור פרו-אלקטרי ברדיוס A שנתון לי, נתון לי שהכיתוב הוא P0 R חלקי A בריבוע בכיוון R. שוב, אני לא טוען שזה דוגמה לאיזשהו תופעה פיזיקלית ידועה, אלא סתם דוגמה טכנית. אוקיי? מה אני יכול לעשות עכשיו? כן? זה, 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 הכדור הוא פרו-אלקטרי ונתון לי הפולריזציה. כן? עכשיו, אני יכול לחשב כמובן את המטענים, אני יכול לחשב את המטענים המושרים. כן? מה יהיו המטענים המושרים? מה יהיה סיגמה? תגידו לי אתם. בדיוק. סיגמה ב-R שווה A יהיה פשוט P0, כי אני מציב פה, הוקטור N הוא בכיוון הנורמל, הוא בכיוון החוצה. בסדר? ורו זה יהיה מינוס דיברגנס P, זאת אומרת מינוס 1 חלקי 4 ריבוע דו לדו R של 4 ריבוע כפול P. אבל אין כאן איזה עניין של המוניות של כדור שמשנה מצפות המשטח, כי זה לא מידוד משטח ישר, והדיפולים לא מסתדרים כזה הציפות שלהם. לא משנה, האטומים מספיק קטנים בשביל שזה יפתור את הבעיה שלך, כן? ומה שאני מקבל פה, אז בואו נראה, אז יש לי פה P0 חלקי A בריבוע יוצא החוצה, זה לא מעניין אותי. יש לי פה 4 רביעית, הנגזרת לפי R זה 4, 4 שלישית, ואני מחלק את זה ב-4 ריבוע, קיבלתי 4 R, כן? בסימן מינוס. אוקיי? ועכשיו אני יכול, הייתי יכול לקחת את הדברים האלה, להשתמש במשטח גאוס, כן? ולחשב את השדה החשמלי. ברור לכם? איך הייתי עושה את זה? מה היה השדה החשמלי בחוץ דרך אגב? קל מאוד להראות, אפס. למה אפס? כי המטען הכולל בתוך כל הדבר הזה הוא אפס, ויש לו סימטריה כדורית, אז אני אקבל מטען אפס, שדה אפס בחוץ. ובפנים הייתי מקבל שהשדה הוא, הייתי מחשב את זה מפה. אוקיי? מה זה? אתה אומר שכאילו חומר פרו-אלקטרי זה חומר שמשאר אופרלקציה, אפילו שעובד... כן, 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 זה חומר פרו-אלקטרי. עכשיו, איך אני עושה את זה בעזרת D? כן? שוב, אפשר לעשות את זה בלי D. איך אני עושה את זה בעזרת D? D מכיר רק מטענים... די מכיר רק מטענים אמיתיים. בסדר? אז מהו די פה? אפס, כי אין מטענים אמיתיים. נכון? במקרה הזה, די שווה אפס. מזה נובע, אי שווה... או, מיד אני... עלית על השקר. בסדר? בואו נשתמש במשפט גאוס לגבי D. כן? ואז D שווה ל-0. אם D שווה ל-0, אז E שווה ל... למה? E שווה ל-P חלקי אפסילון 0. מינוס. זאת אומרת ש-E שווה למינוס P0 חלקי אפסילון 0 R חלקי A בריבוע. בכיוון R, כן? וזה בדיוק אני מקווה מה שהיה יוצא לי אם הייתי מאנטגרל, אם הייתי משתמש במשפט גאוס פה.
כן? מובן? עכשיו, וזה, אוקיי, זה E, זה בפנים, E out, זה אנחנו יכולים לראות, שווה פשוט לאפס, כי הפולריזציה בחוץ היא אפס. ועכשיו אני רוצה להסביר לכם למה מה שאמר, או, שנייה, לא, לפני שאני אסביר לכם את הבלוף, אני אגדיר עוד משהו, ככה יותר נוח להסביר למה בכל זאת. אז כל זה לגבי חומרים שיש להם פולריזציה קבועה. עכשיו אנחנו נדבר על חומרים שיש בהם דיפול מושרה. סליחה. כן? עכשיו בואו נדבר על חומרים שיש בהם דיפול מושרה. כן? אם יש לי פולריזציה קבועה, אני עוצר פה. חומרים שיש בהם דיפול מושרה. מה זה אומר? אני שם שדה חשמלי, והשדה החשמלי יוצר דיפול. א', בואו נניח לצורך העניין, שאני בסמסטר הזה אנחנו נעסוק אך ורק בחומרים שהם נעסוק רק בחומרים שהם יש להם את התכונות הבאות. אחד, הם הומוגנים ואיזוטרופיים. מה זה אומר? זה אומר בחומר הומוגני ואיזוטרופי אין כיוונים מועדפים. תנו לי דוגמה לחומר לא הומוגני או לא איזוטרופי. נכון. שריג זה חומר שיש בו כיוונים מועדפים. אבל אם החומר הוא הומוגני ואיזוטרופי, שזה בקירוב נגיד נוזלים, הם בערך הומוגנים ואיזוטרופיים, או סוגים מסוימים של גבישים, שיש להם סימטריות, שהופכות אותם פחות או יותר לכאלה. אם החומר הוא הומוגני ואיזוטרופי, אני, ברגע ששמתי שדה חשמלי, הוא בעצם הוקטור היחיד, קובע את הכיוון היחיד בבעיה. לכן, בחומר הומוגני ואיזוטרופי, הוקטור הדיפול חייב להיות בכיוון השדה החשמלי. מבינים למה? כן? אם אני שם שדה חשמלי בכיוון הזה, וקיבלתי מומנט דיפול בכיוון הזה, זה אומר שחייב להיות איזשהו גורם בתוך החומר שמגדיר לי ציר אחר בתור ציר מועדף כדי שהדיפול ידע לאן לסטות מהשדה החשמלי. אבל אם החומר הוא הומוגני ואיזוטרופי, אין כזה דבר. זה בהגדרה אין כזה דבר. ולכן בחומרים, בחומר הומוגני ואיזוטרופי, השדה החשמלי חייב להיות מקביל למומנט הדיפול, וממילא D חייב להיות מקביל לשניהם. בסדר? לא חייב להיות. לא חייב להיות, בפרט גבישים בעיקרון הם לא חומרים. בגביש הרבה פעמים אתה שם שדה חשמלי בכיוון הזה ואתה מקבל פולריזציה בכיוון קצת שונה בגלל שמישורי הגביש קובעים איך כדאי לדיפולים להסתדר. וזה לא בהכרח כיוון השדה החשמלי. אוקיי? אבל זה מחוץ לתחום של הקורס שלנו. אז א', אני מניח שהחומר הומוגני ואיזוטרופי ומקיים את היחס הזה. שוב, רק ביחס לדיפולים מושרים. שתיים, אני מניח שהחומר הוא ליניארי. מה זה ליניארי? זה אומר שאנחנו רחוקים מאוד מהתחום של הפריצה הדיאלקטרית. ליניארי זה אומר שאם, ראשית כל, מכיוון ש-P ו-E באותו כיוון, אני יכול לכתוב אותם בתור פונקציות, P הוא פונקציה שלי, כן? בעיקרון, P הוא פונקציה שלי בצורה אלפא ועוד בטא E ועוד גמא E בריבוע טטטם, טור טיילור, עד אינסוף. בסדר? אבל אני רוצה בחומר עם דיפול מושרה, אני רוצה שהפולריזציה תתאפס כשהשדה מתאפס. מה זה אומר לי? שאלפא שווה לאפס. וחוץ מזה, אני מניח שהחומר הוא ליניארי, זאת אומרת שאני יכול להזניח את כל החזקות שיותר גבוהות מאחד. אוקיי? זו הנחה שנראית חזקה מאוד, אבל בעצם פיזיקאים משתמשים בתמיד, אתם חוק אום, זה גם כן הנחת ליניאריות, אין שם שום דבר אחר. אוקיי? אז בעצם מה שאני מניח זה ש... בהינתן P כפונקציה של E שווה ל, ועכשיו אני אגדיר את זה אחרת קצת, לא בטא, במקום בטא אני אכתוב אפסילון 0 כפול חי, שזה מקדם, אתם קוראים לזה חי או קי או אני אף פעם לא יודע מה. יש גם קי. קי. מה? אתה רוצה להוסיף את הדימוי, יש גם קי. אז מה אתם מעדיפים? טוב. אפסילון 0 כפול חי כפול E. למה, כן, נעשה את זה ככה, P הוא באותו כיוון של E,
והוא בצורה הזאת. אפסילון 0 כפול חי כפול אי. זאת אומרת, אני מעדיף לכתוב את זה פה, כן? כאשר הדיפול הוא מושרה, אנחנו מדברים על חומרים שהם איזוטרופיים וליניאריים, אז P ו-E מצביעים לאותו כיוון, והמקדם שמקשר ביניהם, את האפסילון 0 שמנו פה בשביל היחידות, וחי זה וקטור הסוספטביליות החשמלית של החומר, שתלוי בתכונות של החומר, או אם תרצו, הענות, נדמה לי קוראים לזה בעברית, אוקיי? זה הגודל הזה. כמובן, אם חי זה 0, אז אנחנו מקבלים שאין דיפול, זאת אומרת שאין השראה של דיפולים, ככל שחי יותר גדול, ההשראה יותר גדולה. עכשיו, אתם צריכים לדעת שישנם הבדלים גדולים בין חומרים במספר הזה שלהם. שוב, אנחנו לא קורס מצב מוצק פה, אבל בכל אופן לא נהיה לגמרי תלושים. יש הבדלים גדולים בגודל של חי בין חומרים שונים. אתם יכולים למצוא טבלה בספר בעמוד... בעמוד 141, ומה שאתם יכולים לראות פה זה שבעצם ההבדלים הגדולים הם נובעים מהשאלה האם הדיפול, כמו שהראיתי לכם בהתחלה, האם קיים דיפול ברמה המולקולרית והשדה החשמלי רק מסובב אותו, או שהשדה החשמלי ממש יוצר את הדיפול. אם השדה החשמלי ממש יוצר את הדיפול, שזה הדבר האופייני בגזים, כן? גזים מצילים, יש לי פה נתונים על הליום, חנקן, מימן, ארגון, תכלס הערך של חי מסתובב על 10 במינוס 4. Okay? לעומת זאת, בחומרים שבהם הדיפול קיים והשדה החשמלי רק מסדר אותו, כמו אתם יכולים לראות פה דוגמאות מבנזן, יהלום, סיליקון וכולי, המספרים הם יותר גדולים, החל מאחד, שימו לב שחי זה גודל חסר ממד, ובמים שהם חומר שהוא מאוד מאוד דיאלקטרי, שיש להם מקדם דיאלקטרי גדול, במים חי זה בערך 80. כן? אז יש סקאלה גדולה מאוד של הבדלים בערך של חי. אגב, ודאי לא תופתעו לשים לב, שהערך של חי, כשחומרים בעלי ערך חי מאוד קטן, כמו אוויר או ארגון או חנקן, הם גזים בטמפרטורת החדר. לעומת זאת, חומרים בעלי ערך חי גדול, כמו יהלום או מים, הם נוזלים או מוצקים בטמפרטורת החדר. למה? כי דיפולים חזקים. כי חומרים שהם דיפולים ברמה המולקולרית, אז המולקולות מושכות אחד את השני יותר חזק, לכן הם נוזלים או מוצקים בטמפרטורת החדר. אוקיי? מים הם קצת דוגמה טיפה אנומלית לחומר שיש לו מקדם דיאלקטרי מאוד גבוה. אוקיי? עכשיו, רק למען הסדר הטוב, לפעמים כותבים את כל הדבר הזה בתור אפסילון 0. רגע. אפסילון 0, אפסילון R כפול E. שנייה, אם התבלבלתי פה בהגדרה. לא. זה D נראה לי אפסילון 0, אפסילון 0. סליחה, סליחה, כן. צודק, ואז D שווה לאפסילון 0, E ועוד P, כן? זה שווה לאפסילון 0 כפול 1 פלוס חי E, וזה שווה עכשיו לאפסילון 0, אפסילון R, E, או לאפסילון E פשוט, כאשר אפסילון R מוגדר להיות 1 ועוד חי, ואפסילון זה פשוט אפסילון 0, אפסילון 4. אוקיי? זה ה... אלה הם הקשרים שאנחנו נזדקק להם. אוקיי. ועכשיו אני רוצה לחשוף איזשהו אלמנט של מה שאמרתי לכם קודם שאני מבלט. כדי להסתכל על להבין את זה, בואו נסתכל שנייה על דוגמה מאוד פשוטה. יש לי איזשהו גליל,
אני עדיין לא עובר לחומרים עם כיתוב מושרה, אני מדבר על גליל, שבתוכו יש כיתוב קבוע, כן, כיתוב קבוע פי אפס. זאת אומרת, גליל מחומר פרו-אלקטרי. מסכימים? כמובן שאנחנו יכולים בכזה מקרה, מה לעשות? אם אני רוצה לדעת עכשיו את השדה החשמלי בכל נקודה במרחב, מה אני עושה? כן, אז ברור שיש לי פה צפיפות משטח, צפיפות מטען משטחית סיגמה שווה פי, פה יש לי צפיפות מטען משטחית סיגמה שווה מינוס פי. אוקיי? עכשיו, אילו רוחב הגליל היה אינסופי, זאת אומרת, אם הגליל, אם זה היה, כן, גליל כזה, או בעצם שני משטחים, בסדר? אפשר כבר לשכוח שזה גליל. אילו הגליל, הרדיוס הגליל היה אינסופי, הייתי מקבל בתוך הגליל שדה חשמלי שגודלו הוא מה? שגודלו הוא סיגמה חלקי אפסילון 0, כלומר פי, פי, פי 0 נקרא לזה, חלקי אפסילון 0, זה היה השדה החשמלי שהייתי מקבל בפנים, נכון? מה השדה החשמלי שהייתי מקבל בחוץ? כן? 0. כל זה if הרדיוס הולך לאינסוף. ואז, מה הייתי יכול להגיד על וקטור העתק החשמלי B? אוקיי, דבר ראשון, כשאני מסתכל פה, אני רואה ש-D מכיר רק מטענים אמיתיים. מכיוון שאין פה מטענים אמיתיים, למה אני מצפה? D שווה 0. אם D שווה 0, זה אומר ש-E שווה למינוס פי חלקי אפסילון 0, וזה בדיוק מה שקרה פה. כי E הוא פי חלקי אפסילון 0, אבל מה הכיוון שלו? מהשלילי לחיובי, כן? זאת אומרת, הכיוון E זה מינוס פי חלקי אפסילון 0, בכיוון Y נקרא לזה, בסדר? זה בפנים, E out שווה ל-0, ופה אני מקבל D שווה 0 בכל מקום, אז בפנים אני מקבל את זה, ו-E out שווה ל-0. בדיוק כמו שאנחנו רצינו. אבל, ועכשיו שימו לב לבלוף, שזה נקודה עדינה. מה יקרה אם אני לוקח את R להיות סופי? או, ברור, כמו שאתה אומר, שהדבר הזה זה בעצם דיפול. כן? מה שיש לי פה זה דיפול בצורה כזאת. אז אם אני לוקח את R להיות סופי וזה הגליל שלי, מה שאני אקבל זה קווי שדה שילכו בצורה כזאת, כן? מובן? בפנים יהיה פחות או יותר שדה אחיד שהוא יהיה כזה אם הגליל בכל זאת הוא מספיק רחב, בחוץ אני אקבל שדה כזה. עכשיו, לפי מה שראינו, מהו D במקרה הזה? מה אנחנו טענו? אנחנו טענו שמכיוון שאין מטענים חיצוניים, D שווה 0. אבל אתם רואים פה ישר שזה לא נכון. למה? כי באזור הזה כאן, E לא שווה ל-0, P כן שווה ל-0, ולכן D לא יכול להיות שווה ל-0. רואים? אין מטענים חיצוניים, ולמרות זאת, D לא שווה ל-0. לא, לא, לא. זה רק שהדיפול הוא מושרה. שים לב שהנוסחאות האלה, כל אלה, נכונות גם כאשר, נכונות באופן כללי. הנוסחאות האלה מניחות דיפול מושרה. אוקיי? עכשיו, אני מתעסק כרגע עם הנוסחאות פה. לא הנחתי שהדיפול מושרה. בכל אופן, קיבלתי ש-D איננו 0, למרות שאין מטענים מושרים. אין מטענים אמיתיים. אוקיי? למה? מובן את הבעיה? כן? כשהיה לי, כשלמדנו אלקטרוסטטיקה בהרצאות הקודמות, כן? אז כתבנו דיברגנץ E שווה לרו חלקי אפסילון 0, וברור לנו שאם רו זה 0, אז E שווה גם כן 0. אבל, פה אנחנו אומרים שדיברגנץ D
שווה רו אקסטרנל, רק מטענים אמיתיים, ובכל אופן פה קיבלתי D לא שווה ל-0, למרות שאין שום מטענים אמיתיים. איך זה קרה? לא יכול להיות מטענים שמה שלי הוא באמת לא 0, אבל הביטניון שלו כן 0? או, בדיוק, יכול להיות. הסיבה לכך שאנחנו יכולים להשתמש בחוג האוס בעצם, חוג האוס מחייב אותנו שאם אין מטענים אז גם השדה הוא 0, אוקיי? לא מספיק זה. הדבר הזה רק אומר שאם רו הוא 0, אז הדיברגנט שלי זה 0, אבל מי אמר שהיא זה 0? כן? כדי להגיד שאם אין מטענים אז אין שדה חשמלי, לא מספיק החוק הזה. צריך גם להשתמש בחוק שאומר שקרל E שווה ל-0, וזה אומר שאפשר להגדיר את E בתור מינוס דיברגנט V, כלומר, E הוא נגזרת, גרדיאנט של פוטנציאל, ומכיוון ש-E הוא גרדיאנט של פוטנציאל, אני יכול לכתוב את המשוואה הזאת בתור משוואת פואסון, לפלסיאן V שווה למינוס רו חלקי אפסילון 0, ומשוואת פואסון מקיימת את תנאי הקיום והיחידות שאומר שאם רו זה 0, אז V מקיים את המשוואה, ומכיוון שהוא מקיים את המשוואה, הפתרון היחיד. אוקיי? לא מספיק היה לתת את החוק הזה, את חוק גאוס, בשביל להגיד שבאין מטענים אין שדה. הייתי צריך גם את החוק השני שאומר שקרל היא שווה. מה? כן. חוק גאוס איננו מספיק בשביל שאני אכריז שבהיעדר מטענים לא יהיה שדה. כי החוק הזה רק אומר שאם המטען הוא אפס, הדיברגנס של השדה הוא אפס. הוא לא אומר שהשדה הוא אפס. אוקיי? בצירוף החוק שקרל E שווה לאפס, הוא כן אומר את זה. למה? כי אם קרל E שווה לאפס, אז אני יכול להגיד ש-E הוא גרדיאנט של שדה סקלרי, ואז השדה הסקלרי מקיים את משוואת פואסון, ולמשוואת פואסון יש פתרון יחיד. כן? הוא קיים ויחיד, ולכן אם רו שווה 0, V שווה 0 הוא פתרון, ולכן הוא פתרון יחיד. כן? לעומת זאת פה, אם רו שווה 0, E שווה 0 הוא פתרון, אבל יכולים להיות עוד פתרונות. איזה? כל פתרון שהדיברגנט שלו הוא 0. כן? שזה אומר? מה הם כל האים שהקרל שלהם הוא 0? שהדיברגנט שלהם הוא 0? כל האים שהם קרל של שדה אחר, כן? חוק סטוקס. כל האים שהם קרל של שדה אחר, הדיברגנט שלהם הוא 0. ולכן, רק בגלל שהכרחתי את הדבר הזה, קיבלתי את זה. מסקנה, באותה מידה, זה שדיברגנט D שווה לרו אקסטרנל, לא מרשה לי להגיד שאם רו אקסטרנל שווה 0, אז דיברגנט D שווה 0. שימו לב, זו נקודה ממש מגילה בסיפור הזה, כן? מתי מותר לי להגיד שאם אין שדות חיצוניים, שאם אין מטענים חיצוניים, אז D שווה 0? אך ורק אם אני יכול גם להגיד שקרל D שווה ל-0. רק אם D קשור ל-אפסילון דרך. או, אז אם יש לי דיפול מושרה, אני מרוצה. למה? כי אז D ו-E הם מתייחסים דרך יחס ליניארי, עם איזה קבוע, ולכן, אם קרל E שווה ל-0, אז גם קרל D שווה ל-0. לכן, במקרה של דיפול מושרה, מותר לי להשתמש בחוג האוס וכן הלאה, כאילו אין שום בעיה. במקרה של דיפול אמיתי, במקרה של חומר פרו-אלקטרי, אני צריך לשאול את עצמי, האם באמת קרל E שווה ל-0. במקרה הקודם שנתתי לכם, שזה היה כדור עם דיפול עם קורנים החוצה, אז זה באמת היה נכון. כן? למה? כי D היה בכיוון R, והוא השתנה רק בכיוון R. לכן הקרל שלו היה שווה ל-0. במקרה הזה, מה שאתם רואים זה ש... כן? אוקיי. אם אני מחשב את קרל D, זה ההגדרה של D. אז זה יהיה שווה לקרל E, שזה כמובן 0, ועוד קרל P. זאת אומרת, מה שאני צריך לבדוק, אם אני רוצה להשתמש בחוק גאוס, אני צריך לבדוק שקרל P שווה ל-0. במקרה הזה זה לא נכון. למה זה לא נכון? כי יש לי פה P בכיוון Y נאמר, או Z, אם תרצו להשתמש בקורדינטות גליליות, והוא משתנה
מפה לפה, פה פי שווה 0. זאת אומרת שיש לי פי בכיוון Z תלוי ב-R. ואם אתם תכניסו את זה לנוסחה של הקרל, אתם תראו שהוא לא 0. ואם הקרל הוא לא 0, אסור לי להשתמש בחוק גאוס. כן? הדבר הזה עדיין נכון, זה הגדרה. אבל זה לא אומר שאם רו אקסטרנל הוא 0, אז D הוא 0. כן? זה נקודה שהייתי שמח לחסוך את הזמן עליה, אבל אין ברירה. מה? זה לא נכון. לא, לא, לא. מה שכתוב פה נכון תמיד. אם רו אקסטרנל הוא 0, אז דיוורגנץ D שווה ל-0. עכשיו אני שואל אותך אם D עצמו שווה ל-0, זה יהיה נכון רק אם קרל P שווה ל-0. שאם הדיפול הוא מושרה, זה מובטח לי ואין שום בעיה, אפשר לשכוח מהצרות האלה. אם הדיפול, אם החומר הוא פרו-אלקטרי, אז צריך לחשוב מה עושים. אוקיי. אוקיי, אז נעשה עוד דוגמה, הפעם דוגמה לדיפול מושרה. כן, יש לי כדור פרו-אלקטרי ברדיוס A, לא פרו-אלקטרי, סליחה, כדור שעשוי מחומר דיאלקטרי ברדיוס A, נתון לי האפסילון או האחי או האפסילונר, מה שלא תרצו, כן? שמאפיין את החומר הדיאלקטרי הזה, ואני שם באמצעו מטען Q. ואני רוצה לדעת מהו השדה החשמלי והכיתוב ומה שאתם לא תרצו בכל נקודה במרחב. אוקיי? איך אני עושה את זה? אז עכשיו, מכיוון שאני לא יודע עדיין מה הכיתוב, מהו P, אבל אני יודע ש-D מכיר רק מטענים אמיתיים, ובמקרה הזה מותר לי להפעיל את חוק גאוס. למה? כי לא, בגלל שאני מדבר על המקרה הזה, ולכן קרל D שווה ל-0, בדיוק כמו שקרל E שווה ל-0. אוקיי? מותר לי להפעיל את חוק גאוס. לכן מחוק גאוס לגבי D אני מקבל ש-D יהיה בכיוון R, והוא יהיה פשוט Q חלקי 4 פאי 4 ריבוע. אבל למה אתה תקווה שאתה אומר שאפשר להפעיל את חוק גאוס? כי אם אני לוקח את המשחר ש-D שווה ל-Rho, כן, אפילו לגב את שני אגפים אינטגרל גיבי, אז צד שמאל יכול להפוך לי לאיזשהו שטף. כן, אבל יכול להיות לך עוד תוספת. שהדיוורגנט שלה יהיה 0. מותר לך, ברור, זה אינטגרל. אתה עשית אינטגרל. תוצאה של אינטגרל על פונקציה, זה, כן, אתה הפכת את אופרטור הדיוורגנט. בסדר? ביצעת את הפעולה הפוכה לדיוורגנט. אז התוצאה היא פונקציה מסוימת שהדיוורגנט שלה הוא רו אקסטרנל, ועוד כל פונקציה אחרת שהדיוורגנט שלה הוא אפס. זה נראה מסוים. זה כאילו, אינטגרל גיבי, זה משפט גאוס עדיין תקף גם כשיש קטע. מה? חוק גאוס עדיין תקף גם כשזה קורה. לא הקרל של השדה הוא לא אפס. אם הקרל שלו הוא לא אפס, אז מותר לך להוסיף עוד תוספת לדבר הזה, כמו שהראיתי לך קודם. אבל אין יחידות אולי, אבל... כן. אין יחידות של פירוק אין מולץ, אבל זה משהו אחר. בסדר, אוקיי. כאילו חוק גאוס עדיין תקף, לא? זאת השאלה. לא, עכשיו מובטח לך שאין לך פה עוד משהו. כאילו אין לך עוד פתרון בטח, שיכול להיות... אתה אומר שאולי כאילו יהיה לך פתרון, עוד פתרון ש... לא עוד פתרון, יהיה עוד חתיכה לפתרון עבור די. פה מובטח לך שזה לא יקרה. אתה אומר ש... אוקיי. אוקיי. עכשיו, אם זה D, שנייה, אז ממילא אני יודע אני יודע מהו E, אז E out, כן, מחוץ לחומר, E out שווה פשוט ל-D חלקי אפסילון 0, כן, מחוץ לחומר יש לי אפסילון 0, בתוך החומר יש לי אפסילון. אז E out יהיה שווה ל-Q לחלק ל-4 פאי אפסילון 0, 4 ריבוע, בכיוון R, ומה יהיה E-IN?
D אותו דבר, נכון, בדיוק. אז הנה יהיה פשוט Q חלקי 4 פאי אפסילון 4 ריבוע בכיוון R, או אם אני רוצה לכתוב את זה בצורה יותר מפורשת, 4 פאי אפסילון 0 אפסילון R 4 ריבוע בכיוון R. בסדר? ואיך אני אמצא את הפולריזציה בכל נקודה? קלי קלות. הפולריזציה בכל נקודה, א' היא תהיה בכיוון R כמובן, כי הוא מקביל ל-E. מה זה הפולריזציה? בחוץ היא תהיה 0, כמובן, כי אין חומר דיאלקטרי. בפנים זה... זה בפנים זה חי כפול... אפסילון 0 חי כפול E. וזה אומר Q חלקי 4 פאי R בריבוע, ופה יש לי אפסילון 0 חי לחלק לאפסילון 0 כפול 1 פלוס חי, אז זה מצטמצם, כל זה בכיוונה. הנה מצאתי את הפולריזציה בכל מקום, ואני יכול למצוא גם את המטענים המושרים ומה שמתחשק. עכשיו, רק הערה קטנה פיזיקלית, האם השדה בתוך הכדור הדיאלקטרי יותר קטן או יותר גדול מהשדה אילו היה ריק? מה? יותר חלש או יותר חזק? בדיוק. אתם, אני מקווה שאני לא מדבר פה עם בן אדם אחד, כן? השדה בתוך הכדור אילו לא היה ריק, זה היה Q חלקי 4 פאי אפסילון 0 4 ריבוע, ועכשיו אני מחלק את זה גם באפסילון R, שהוא מספר גדול מאחד, כי זה 1 ועוד חי. כן? זאת אומרת, השדה בתוך הכדור הוא יותר חלש. למה הוא יותר חלש? בגלל המיסוך, כן? הדיפולים מפנים את הצד השלילי שלהם למטען ואת החיובי, כן? הדיפולים הולכים ככה, ולכן הם ממסכים את המטען החשמלי שנמצא במרכז. גוד. דבר אחרון ששייך לרשימת העקרונות שאני רוצה לדבר עליהם היום, זה השאלה איך אני מסדר תנאי, מעבר מתווך לתווך. כן? יש חומר דיאלקטרי וחומר דיאלקטרי אחר או חומר או ריק, אם תרצו. אני רוצה לעבור מתווך לתווך. מהם תנאי השפה שמקיימים השדה החשמלי והווקטור D? אז מה שאני מדבר עכשיו זה על אזור שבו יש אפסילון 1 ופה יש אפסילון 2. לא אכפת לי, אחד מהם יכול להיות אפסילון 0. לא משנה. עכשיו, טענה מספר 1. בואו נבנה פה מלבן ונחשב, כן, את האינטגרל על E דוט DL במלבן הזה. למה זה צריך להיות שווה? אפס. למה? קרל E שווה לאפס. בסדר? זה חייב להיות שווה לאפס. מצד אחד. מצד שני, נניח את שני הצדדים האלה של המלבן, אני כמובן יכול לקבצ'ץ' כרצוני, ואז מה אני אראה? הם לא יתרמו. ועכשיו, את שני הצדדים האלה אני יכול לעשות מספיק קטנים, ככה שהם ידגמו בעצם את E מצד אחד ואת E מצד שני. ברור? אז ברור לדוגמה, שאם E כאן, אופס, לא טוב, אם E כאן הוא לככה, הוא ככה, ו-E כאן הוא ככה, התוצאה הזאת לא תהיה 0. מתי התוצאה הזאת תהיה 0? אם ורק אם, הרכיב של E בכיוון הזה, הרי אני עושה את האינטגרל על המסלול, כן? רק על הרכיב של E בכיוון ה... כן? שני הרכיבים האלה חייבים להיות מקבילים, שווים. בגודלם. כלומר, בעצם הדרישה הזאת גוררת את הדרישה של רציפות E הטנגנטיאלי. כן? רכיב השדה החשמלי שמקביל לשפה, אם השפה היא כאן, זה יכול להיות הרכיב הזה, זה יכול להיות הרכיב הזה, כן? יש שני רכיבים. רכיב השדה החשמלי שמקביל לשפה צריך להיות רציף במעבר בין שני חומרים דיאלקטריים. אוקיי? להבדיל מכך, אם אני עכשיו מצייר פה
לא מלבן אלא מין פחית, ואני משתמש ביחס לפחית הזאת במשטח גאוס, עבור לא E, עבור D. שימו לב. אני מחשב עבור הפחית הזאת, כן, את האינטגרל על D dot N DS, ושוב, אני מניח שהחומרים האלה הם חומרים שלגביהם מתקיים קרל P שווה 0, כלומר, מתקיים חוג גאוס. אז מה יהיה התוצאה של זה? מה? זה נכון, זה כמובן, זה, מה תהיה התוצאה של זה? התוצאה של זה, בואו תהיה אפס, אלא אם כן קלו בתוך הפחית מטען, אבל לא מטען מושרה, כי מטען מושרה יהיה פה כמעט תמיד, בגלל המקדמים הדיאלקטרים השונים, אלא מטען אמיתי. זאת אומרת, התוצאה בעצם צריכה להיות שווה ל-Q external, המטען האמיתי שקלו בפנים. בואו נניח שהמטען האמיתי שקלו בפנים הוא אפס, מיד אנחנו נדבר על השאלה מתי זה נכון, מתי זה לא נכון. נניח לשנייה ש-Q external שווה אפס, אז אם Q external שווה אפס, אני יכול לטעון שגוף הפחית לא תורם, למה? כי אני יכול לקבצ'ץ' אותה ככה שהיא, כן, תהיה דקה כרצוני, ואחרי כן, אז בעצם הדבר הזה זה המכסה העליון והמכסה התחתון. ומכיוון שאני יכול לעשות את הפחית גם עם רדיוס קטן כרצוני, כך שהשדה יהיה אחיד, אז שוב ברור שאם עכשיו D כאן הוא כזה ו-D כאן הוא כזה, הם לא יאזנו אחד את השני, זה לא יכול להיות אפס. האפשרות היחידה שזה יהיה אפס היא שיש רציפות של D ה- נורמלי, כן? אז אני דורש ש-D1 הנורמלי יהיה שווה ל-D2 הנורמלי. כל זה בהנחה שאין מטען מושרה על, שאין מטען אמיתי על השפה. עכשיו שימו לב, מה זה נקרא מטען אמיתי על השפה? אם יש לי מטען אמיתי פה, לא אכפת לי ממנו, למה? כי אני פשוט אנמיך את הגובה של הפחית שלי. זאת אומרת, מטען אמיתי על השפה זה רק אם ממש יש שכבת מטען אמיתי פה, בדיוק על השפה, בנוסף למטען המושרה. אוקיי? אם זה קורה, אז צריך לקחת אותה בחשבון, אבל בדרך כלל זה לא המצב. איך דבר כזה באמת יכול לקרות? מה? א', בשאלות שמרצים ממציאים, זה תמיד יכול לקרות, כמו כל תופעה זה. בית, נגיד שאתה שם חומר דיאלקטרי במגע עם מתכת, והשדה יוצר, אז השדה מביא לך שכבת מטען בשביל המיסוך שבאה מהמתכת, שהיא על השפה ממש. אבל אז זה מתכת, זה לא חומר דיאלקטרי, אז אני לא יודע. זה מתכת באמצע, לא יודע, כן? אוקיי. טוב. אז אלה החוקים. אז אני ארצה להוסיף אותם פה כדי שיהיה לנו את כל הדברים, כן? אז אני רוצה רציפות E הטנגנטיאלי ורציפות D הנורמלי. כן? אלה הם העקרונות הרציפות שאני דורש. Good. אז בואו נפתור לנו איזה שאלות קטנות. כן. נניח שיש לי כאן, אוקיי. טוב. אוקיי. אז הולך ככה. פה יש לי איזה שהוא קבל מתחתי שיש לו צפיפות מטען סיגמה ליחידת שטח. זה חתך של גליל אינסופי מה שאתם רואים פה. אוקיי? פה יש לי חומר ש
יש לו מקדם דיאלקטרי אפסילון 1, חומר עם כיתוב מושרה. פה יש לי חומר שיש לו מקדם דיאלקטרי אפסילון 2, והשכבה החיצונית הזאת עם התחתית שוב והיא מוערקת. לא, אלה גלילים. גלילים זה, אם תרצו, זה קבל קואקסיאלי עם שני ציפויים. אוקיי? במרכז זה מתכת עם צפיפות מטען משטחית סיגמה על השפה, ומסביב לשני חומרים דיאלקטריים. ועכשיו השאלה היא, נאמר, מה יהיה הפרש הפוטנציאלים בין מה יהיה השדה בכל מקום, ומה הפרש הפוטנציאלים בין המתכת ובין שכבת המתכת החיצונית. אוקיי? איך אנחנו עושים את זה? אז ככה. מה שאנחנו עושים בתוך, דבר ראשון בחוץ חייב להיות הכל אפס, בגלל שהמתכת ממסכת את זה, שוות לפלס אם תרצו. אז אנחנו מתענים באזור שהוא בפנים, כן? ויש לנו פה, אוקיי. אז הרדיוסים זה A, B ו-C. מובן? אוקיי. שלב ראשון, נעשה משטח, משטח גאוס לגבי D. מה זה אומר? זה אומר שפאי, R, שני פאי R, סליחה. ברור משיקולי סימטריה ש-D חייב להיות בכיוון R. אני מדבר עכשיו על כיוון R הגלילי. ברור? ואם ככה, אז, ותלוי רק ב-R. זה ברור משיקולי סימטריה, ולכן שני פאי אר אייץ' כפול די שווה למה? שווה למטען האמיתי שכלול בפנים, לא כולל מטען מושרה, מטען אמיתי שכלול בפנים. ומהו המטען האמיתי הכלול בפנים? זה פשוט סיגמה כפול שני פאי איי כפול אייץ'. האם אתם מבינים את זה? שתיקה כהודעה, אוקיי? לכן גיליתי מהו D בכל מקום. D הוא בכיוון R, והוא שווה ל... הפאי, שני פאי והשני פאי מצטמצמים, ה-H וה-H מצטמצמים, סיגמה A לחלק ל-R. כן. זה בכל מקום או ש... בין C ל-0, כן? לא... בין C ל-A, סליחה. לא מעניינתי בחוץ, לא מעניינתי, בחוץ זה אפס ובפנים זה אפס, כן. אז כאילו אם חוזרים את זה לשאלה קודמת, אז אם זה נגיד היה חומר פרו אלקטרי, שתי דברים האלה, אז אוקיי, זה DR, אבל יכול להיות שיש לך עוד רכיבים אליו. שוב, אבל אם נתון לי, אם היה נתון לי פופולריזציה, שהייתי יודע שהיא רק בכיוון R ותלויה רק ב-R, אז הייתי יודע שהקרל של הפולריזציה שווה אפס, ועדיין היה מותר לי להשתמש בחוג גאוס. כן, בדיוק. לא. אוקיי, זה D. מה זה אומר לי? זה אומר לי ש-E1 שווה למה? קל מאוד, אני יכול לראות את זה מפה. E1 זה D חלקי אפסילון 1, כלומר זה סיגמה A לחלק לאפסילון 1 R, בכיוון R. E2 זה D חלקי אפסילון 2, כלומר, זה סיגמה A חלקי אפסילון 2 R בכיוון R. אוקיי? אם אני רוצה עכשיו את הפרש המתחים בין הציפוי החיצוני ובין, ובין החוט חשמל, כן, של הקואקס, מה אני עושה? הפרש המתח. הפרש מתחים זה אינטגרל על מה? על E, כן? E dot dl. זאת אומרת שדלטה V יהיה שווה למינוס אינטגרל על E dot dl, שזה בעצם מינוס אינטגרל מ-A ל-B על E1 של R dr, ועוד, או מינוס
אינטגרל מ-B ל-C על E2 של RDR. כן, מה זה נותן לי? בשני המקרים יש לי אינטגרל, בעצם האינטגרל הוא על 1 חלקי R. מה זה אינטגרל על 1 חלקי R? לן. אז מה שאני אקבל פה, מהאינטגרל הראשון אני אקבל סיגמה A חלקי אפסילון 1 לן של B חלקי A, אבל אני אהפוך את הסימן בשביל המינוס, אז יהיה A חלקי B, ועוד סיגמה A לחלק אפסילון 2 לן של B חלקי C. כן? זה יהיה הפרש המתחים בין החוץ ובין הפנים. הפכתי את גבולות האינטגרציה. בשביל להתפטר מהמינוס. חומרים דיאלקטריים, בעיות שפה עם חומרים דיאלקטריים, ועכשיו נעשה איזה משהו ככה יותר כבד, אבל אני מציין להגנתי שהוא גם שימושי, זאת אומרת, זה בעיה פיזיקלית אמיתית, שגם תחזור אלינו בהמשך הקורס עם כל מיני שימושים. הרעיון הכללי הוא, מה קורה כאשר אני לוקח, נאמר, טיפת מים, או טיפת גליצרול, או לא משנה מה, טיפה של חומר דיאלקטרי בצורה של כדור. כן? אתם יודעים שכל הטיפות מים הם כדוריות, לא כמו שמציירים אותם כשמודיעים על התחזית, כן? הטיפות הן באמת כדוריות. אני לוקח טיפה בצורה של כדור, אני שם אותה בין שני לוחות קבל. אוקיי? אז אני מדבר עכשיו על כדור דיאלקטרי ברדיוס A, בתוך שדה אחיד, E, שהוא, אני מגדיר אותו להיות E0 בכיוון Z. למה אני בוחר את Z? בגלל שאני מעוניין להשתמש בקורדינטות כדוריות. עכשיו השאלה היא, מה יהיה השדה החשמלי בכל מקום, מה יהיה הכיתוב המושרה בתוך הכדור, וכולי וכולי וכולי. כן. מה זה? לא, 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 אין תגובה מכנית של הטיפה לשדה החשמלי. דברים שיכולים להיות אולי, אבל בשדות שאנחנו, אתה לא רוצה לחשוב עליהם. אוקיי? הסיבה שציירתי את הכדור לא בדיוק כדור הזה, בגלל יכולות הציור המוגבלות שלי. כן. אוקיי, אז יש לנו כדור דיאלקטרי. איך אני אדגים את זה שהוא דיאלקטרי, כן? כדור דיאלקטרי ברדיוס A בתוך שדה חשמלי מצא את השדה והפוטנציאל והכיתוב והלא יודע מה בכל מקום. כן? האפיון הוא בחוץ יש לי אפסילון 0, כלומר אני מדבר בריק, ובפנים יש לי אפסילון. שהוא אפסילון 0 כפול אפסילון R, שהוא משהו. לא אפסילון 0. עד כאן בסדר, הבעיה מוגדרת היטב? יפה. עכשיו מה אני יודע? אני יודע את השדה החשמלי, אני יכול, אם השדה החשמלי הוא יהיה רחוק מאוד, כן? הוא יהיה 0 בכיוון Z, אז הפוטנציאל רחוק מאוד צריך להיות E0Z בסימן מינוס, נכון? כדי שהשדה רחוק מאוד יהיה E0Z, וזה אומר שהפוטנציאל, כן, כש-Z הולך לאינסוף, או R הולך לאינסוף, או משהו כזה, צריך להיות שווה למינוס E0 כפול R כפול קוסינוס תטא. שאת זה אני יכול לכתוב בתור מינוס E0 כפול R כפול P1 של קוסינוס תטא, ו-P1 זה פולינום לז'נדר. מכיוון ש-P1 של X ו-X, אז, כן, הדבר הזה זה בדיוק קוסינוס תטא. עשינו כבר את הדבר הזה בפעמים קודמות, עכשיו אנחנו חוזרים על זה. אוקיי. אז מה אנחנו יכולים עכשיו לעשות? אנחנו יכולים לכתוב את השדה בפנים, את הפוטנציאל, סליחה, בפנים והפוטנציאל בחוץ. איך אני כותב אותם? פשוט, אני מדבר פה על סימטריה כדורית. אני משתמש בפולינומי לז'נדר, ואני אומר ש Vin יהיה שווה לסכום על N על AN, R בחזקת N, Bn של קוסינוס תטא. הייתי צריך להוסיף פה ועוד Bn 4 מינוס n מינוס 1 Bn של קוסינוס תטא. למה לא הוספתי את זה? כי זה מתבדר באפס.
ואסור לי לקחת משהו שמתבדר באפס. מצד שני, V out יהיה שווה לסכום על N על BN R בחזקת N, מינוס N מינוס 1 PN של קוסינוס תטא. למה לא כתבתי פה AN R בחזקת N? כי זה מתבדר באינסוף. ואני לא רוצה שום דבר שמתבדר באינסוף, חוץ מהפוטנציאל החיצוני, הפוטנציאל הזה. אז יש לי פה פחות E0 R כפול P1 של קוסינוס תטא. זה הפוטנציאל בפנים, הפוטנציאל בחוץ. מה השלב הבא שאנחנו צריכים לעשות? כדי לקבוע את ה-A וה-B'ים. איך אנחנו עושים את זה? תנאי שפה. מה הדרישות שלנו על השפה? הדרישות שלנו על השפה הן רציפות של D הנורמלי ושל E הטנגנטיאלי. כן? אבל יש לנו עוד דרישה. יש לנו גם דרישה של רציפות של V, של הפוטנציאל בעצמו. הוא גם כן חייב להיות רציף. אוקיי? ומתברר שהדרישה הזאת והדרישה לרציפות E הטנגנטיאלי הם זהות. אז אנחנו נצטרך רק את D הנורמלי, ולכן בואו דבר ראשון נכתוב לנו מהו D. מהו D in? איך אני מגדיר את D? D שווה לאפסילון כפול E, אוקיי? ומה זה E? זה, אני צריך לגזור DER, זה הנגזרת של V לפי R, אוקיי? אז מה שיש לי פה, DN, זה אפסילון כפול הנגזרת של VN לפי R. אבל יש גם שינוי בטטא. מה? אבל אני רוצה רק את הרכיב R, כי רק לגביו אני מפעיל את ה... אתה צודק, אבל אני רוצה רק את רכיב R, כי רק לגביו אני צריך להפעיל את הרציפות. ברור, ברור. ברור? כמובן עם מינוס פה. כן, השדה זה מינוס הנגזרת של הפוטנציאל לפי R, ככה הגדרנו את זה. ומה זה ייתן לי? זה ייתן לי סכום מ-n שווה 0 לאינסוף. על מה? על a, n, כפול n, כפול r בחזקת n מינוס 1, pn של קוסינוס תטא, וכמובן יש לי פה מינוס, ופה יש לי אפסילון. כן. לא הבנתי. כן, מה הבעיה? למה זה ספציפית התור שלך? משוואת לפלס. כן, זה משוואת לפלס. לפלסיאן V שווה 0, בפנים ובחוץ. אוקיי? עכשיו, מה הוא... אבל מה אם מטענים מושרים? מה? מה אם מטענים מושרים? מה אם מטענים מושרים, אתה אומר? הרי רו הוא לא אפס. מי שאפס, רו פריע, זה לא לוקח את ה-D. לא, אבל זה V, לא D. זה D. לגבי D, אני מוכן, מותר לי להתעלם ממטענים מושרים. אבל V זה הרו הכול. אתה אומר, אתה שואל כזה דבר. בוא נראה, מה אתה שואל? אתה שואל, מי הרשה לי להניח שלפלסיאן V שווה לאפס, נאמר, בתוך הכדור? הרי קיימים מטענים מושרים. שאלה טובה, תן לי לחשוב על זה, נראה תוך כדי הזם, אולי נגלה משהו, כן? אז מה זה D out? D out זה מינוס אפסילון הנגזרת של V out לפי R, וזה יהיה שווה, סליחה, הפעם זה אפסילון 0, כמובן, זה בחוץ, המקדם הדיאלקטרו אפסילון 0, ומה שאני מקבל פה זה סכום N שווה 0 לאינסוף על BN, כפול n, n פלוס 1 כפול r במינוס n מינוס 2 pn של קוסינוס תטא. כל זה כפול אפסילון 0. למה n מינוס? כי הפכתי את המינוס n מינוס 1 ל-n פלוס 1. אוקיי?
ועוד, אפסילון 0, E 0, P 1 של קוסינוס תטא. מסכימים איתי? כועסים? לא נכון, כן נכון. בדיוק. כן, אבל זה לא V, זה שאלה... לא, אבל זה גם V, כי ה-V כביכול שיוצר... D, יש לו V שהוא ה... אבל ה-V הזה לא מקיים את התנאי ש-V וזה הולך לאינסוף, הוא התנאי שפה שאתה... לא, אבל זה אותו V עד כדי קבוע. אוקיי. זה אותו V עד כדי מישהו שה... שנייה, בוא נעשה קודם את המתמטיקה, נראה שהיא מסתדרת, ואז כן. היה פה מינוס, אז הוא נהיה פלוס. כשאני... לא, אני גם שם במינוס הוא לא בטוח, כי ה-V באינסוף אמור להיות מינוס E0R. כן, נו. יש מינוס אפסילון 0 בסדר? אוקיי. אז עכשיו אנחנו רוצים, מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים רציפות של V ורציפות של D הנורמלי. של D, רכיב D בכיוון R, על השפה זאת אומרת ב-R שווה ל-A. אוקיי? עכשיו, תנאי הרציפות יהיו שונים עבור כל ה-N'ים חוץ מאשר N שווה 1, ועבור N שווה 1. אתם קולטים? כי, תסתכלו, אוקיי, נתחיל מהמקרה הפשוט. בואו נדבר על N לא שווה ל-1. אם N לא שווה ל-1, ואני דורש רציפות הפוטנציאל על השפה, מה קיבלתי? כן, כמובן שאני צריך לעשות term by term, המקדמים של Pn קוסינוס תטא צריכים להיות שווים. בסדר? כי אני יכול להשתמש באורתוגונליות של פולינומי לג'נדר בלה בלה. מה אני אקבל? אני אקבל ש-An, A בחזקת N, יהיה שווה למה? ל-BN A במינוס N מינוס 1. זה התנאי היחיד שאני צריך בשביל שזה יהיה שווה לזה כש-R שווה ל-A. זה נכון לכולם חוץ מלגבי N שווה 1. מה קורה לגבי N שווה 1? מה? ב-N שווה 1. אני מקבל ש-A1 כפול A שווה ל-B1 חלקי A בריבוע פחות E0A. אוקיי, מה לגבי רציפות D הנורמלי? אוקיי, זה בא מרציפות V. מה לגבי רציפות D הנורמלי? מה קיבלתי? אז אני רוצה אם N לא שווה ל-1, אני מקבל ש-AN כפול אפסילון כפול N כפול A ב-N מינוס 1. רואים? שווה לכל זה במינוס, שווה ל-B N אפסילון 0 N פלוס 1 לחלק ל-A ב-N פלוס 2. מסכימים? אוקיי.
האם אפשר לקיים את שני התנאים האלה בבת אחת? כן? שימו לב שמהתנאי הראשון אני מקבל ש-BN שווה ל-AN כפול A בחזקת 2N פלוס 1. בסדר? ומהתנאי השני אני מקבל ש-BN שווה למינוס אפסילון חלקי אפסילון 0, N חלקי N פלוס 1, A בשני N פלוס 1, כפול AN. כן, וכמובן ששני התנאים האלה לא יכולים להתקיים בבת אחת, אלה שני משוואות עבור A ו-B, שסותרות אחת את השנייה. מסקנה? מסקנה? AN שווה BN שווה 0. עכשיו, המסקנה הזאת היא למען האמת יותר כללית ממה שהיא נראית, כן? בעצם מה שקורה זה ככה. הכנסנו פה הפרעה, היה לנו אלמלא השדה החיצוני, ברור שהכל היה 0. בסדר? לא היה ביטן מושרה, לא היה שדה, לא היה כלום, ברור שהכל היה 0. הדבר היחיד שיוצר פה משהו זה השדה החיצוני. מכיוון שהשדה החיצוני מכיל רק את פולינום לז'נדר האחד, אז כל היתר חייבים להתאפס, היינו יכולים לדעת את זה מראש. כן? היינו יכולים להגיד מראש שבעצם אני מסתכל אך ורק על המשוואות ששייכות לפולינום, המקדמים של פולינום לז'נדר האחד. אז מה נשאר לי? נשאר לי המשוואה הזאת, ואני צריך עכשיו עוד משוואה עבור n שווה 1 מרציפות d הנורמלי. כן? בואו נרשום, שנייה. אני ארשום את המשוואה הזאת, כן? עבור n שווה 1, קיבלנו מפה, כן? מפה אני מקבל ש-b1 שווה ל-a1 ועוד e0 כפול a בשלישית. רואים? ומה אני אקבל מפה? תגידו לי אתם. מה יש לי למעלה? למעלה יש לי מינוס אפסילון A1 כפול 1 כפול A בחזקת 0. זה צריך להיות שווה למה? לאפסילון 0. כפול b1 כפול 2, n פלוס 1, לחלק ל-a במינוס 1 מינוס 2, כלומר a בשלישית, ועוד אפסילון 0 e0. כן. לקחתי את הדבר הזה, הצבתי R שווה A עבור N שווה 1, והשוויתי אותו לדבר הזה כש-R שווה A שוב עבור N שווה 1. ועכשיו מותר לי להציב פה, אוקיי, אין ברירה, נציב את התוצאה הזאת במשוואה הזאת, מה קיבלתי? קיבלתי שמינוס אפסילון A1 שווה לאפסילון 0, סליחה, שני אפסילון 0, ועכשיו B1 זה A1 ועוד E0 כפול A בשלישית, זה מצטמצם, אז יש לי פה, סליחה, A1 ועוד B0, ועוד אפסילון 0 היא 0. אוקיי? מה קיבלתי? קיבלתי ש-A1 שווה ל... מינוס
רגע, סליחה, זה E0, לא B0. אז יש לי פה 3 אפסילון 0 E0 לחלק ל... לחלק למה? לחלק לשני אפסילון 0 ועוד אפסילון. אוקיי? מה זה אומר? זה אומר שהשדה בתוך הכדור, כן? היה לי פה כדור דיאלקטרי, שמתי אותו, היה לי פה כדור דיאלקטרי, שמתי אותו בתוך שדה אחיד E0, ומה שאני יודע זה שהפוטנציאל, כן, בתוך הכדור, זה עכשיו פשוט A1 R כפול קוסינוס תטא, כאשר A1 נתון לי על ידי מה שכתוב פה, כלומר הפוטנציאל בתוך הכדור זה מינוס 3 אפסילון 0 E0, לחלק לשני אפסילון 0 ועוד אפסילון כפול R כפול קוסינוס תטא. אבל מה זה R קוסינוס תטא? זה Z, כן? מה זה אומר לגבי השדה בתוך הכדור? השדה בתוך הכדור יהיה 3 אפסילון 0 E0 לחלק לשני אפסילון 0 ועוד אפסילון בכיוון זה. את השדה בתוך הכדור הוא מכוון בכיוון Z בדיוק כמו השדה באינסוף. רואים? עכשיו, האם הוא יותר קטן או יותר גדול מהשדה בין שני לוחות הקבל? מה? למה אתה אומר? חייב להיות, כי מה עושה, כן? כי הכיתוב הוא כזה שהוא יפנה את המינוסים, את הפלוסים לפה ואת המינוסים לפה, ולכן הוא ייצור שדה בכיוון ההפוך. איך אני רואה שהוא יותר קטן? אפסילון גדול מאפסילון 0, בדיוק. אז אם הכדור היה במקדם דיאלקטרי אפסילון 0, דהיינו, היה ריק, אז מה הייתי מקבל? שהשדה בפנים שווה לשדה בחוץ. אבל כאשר הכדור הוא... כאשר הכדור הוא במקדם דיאלקטרי סופי, אפסילון, או אם אני, אתם רוצים, אני יכול לכתוב את זה בתור 3 E0 לחלק, או כפול אפסילון 0, שנייה, לחלק ל... שני אפסילון 0 ועוד את אפסילון אני ארצה לכתוב בתור אפסילון 0 כפול 1 ועוד חי, זה אפסילון R, אוקיי? ואז מה שאני אקבל זה 3 אפסילון 0, ופה יהיה לי 3 אפסילון 0, ועוד, כן, אקבל... כן, וככה אפשר לראות שהשדה הוא יותר קטן. למה הוא יותר קטן? כי הכיתוב ממסך לי את השדה החיצוני. אוקיי? טוב, עכשיו, הבעיה הזאת, כמו שאני אומר, היא בעיה חשובה. אתם תראו בהמשך, זה דבר שיש לו כל מיני שימושים. אז עכשיו, עכשיו אני רוצה לחזור לשאלה שלך. כן, אתה הבנת את התשובה? אני לא בטוח שאני מסכים. לא בטוח. אז בואו נראה אם... בואו נראה מה אנחנו חושבים. מה? יש לך רציפות באפסילון שלך, בשפה. אתה שואל את השאלה הבאה. כן? אם אני מבין נכון. אתה אומר, אני התחלתי מלכתוב, מלטעון שמשוואת לפלס מתקיימת פה ומתקיימת פה. כן? זאת אומרת, אני מניח, מה בעצם אני מניח? אני מניח שאין מטענים, כן? שלפלסיאן, לפלסיאן V שווה 0 פה, ולפלסיאן V שווה 0 פה. מפה התחלתי. אתה מסכים איתי? כן? עכשיו, בשביל להניח שלפלסיאן V שווה 0, אני צריך להניח שאין מטענים.
לא אמיתיים ולא מושרים פה ופה. בסדר? עכשיו, מה הבעיה שלך עם זה? מה? יש לך זיתנים מושרים מהדיפול. כן, עכשיו, אוקיי. אז דבר ראשון, תראה מה קרה בסוף. שים לב שבסוף התברר לנו שהשדה החשמלי בתוך הכדור הוא אחיד. לכן זה אומר שהמטענים המושרים נמצאים רק על השפה. לכן החשבון שעשינו הוא סלף-קונסיסטנטי. אוקיי? או, עכשיו אתה שואל, האם אפשר היה לדעת את זה מראש? כן? האם הייתי יכול לדעת מראש שהמטענים המושרים יהיו רק על השפה ולא בפנים? מה? אם החומר אחר, לשדה אחר, יש בזה משהו ממה שאתה אומר? אוקיי. כן, זה באמת סיבה נכונה. אני צריך אבל לחשוב על זה קצת יותר עמוק. כן, זו שאלה טובה. אוקיי, נחשוב על זה. בסדר. אז זה בעיקרון חוקי המשחק. כמו שאמר, במקרה הזה, האם הייתי יכול לדעת את זה מראש? זה כמו שאומרים. סימטריה, אז אתה יכול להגיד שזה נכון, בגלל שזה נכון, אז אתה מניח שהפולריזציה תהיה סימטריה. אבל זה גם, זה משחק. אוקיי. לא, אז בוא נאמר ככה, שנייה, אז אני אנסה ללכת למה שאמרנו קודם, תסביר לי למה זה לא נכון. נניח, אני אומר כזה דבר, אני אגדיר פוטנציאל עבור D. אתה לא בטוח יכול. למה לא? כי קרן E הוא. קרן D הוא לא בהכרח אפס, למרות שקרן D הוא אפס, בגלל שיש לך אי רציפות באפסילון, והדרישה של המשפט של הפירוק של N-מולץ, כדי שתוכל לפרק לקרו של משהו ועוד דיברגנט של משהו עובר, אתה צריך שזה יתקיים באיזה קיצור של תחום, שאני לא בטוח מה הדרישות הנתמטיות. אתה שואל, איך יכולתי לדעת מראש שיהיה שדה אחיד בתוך הכדור? זה בעצם השאלה. שאלה טובה. אוקיי, אני אחשוב על זה. טוב. הנושא האחרון שאני רוצה לחסות אותו היום, אוקיי, מזלי יש לי קצת זמן. טוב. הנושא האחרון שאני רוצה לחסות אותו היום זה אנרגיה אלקטרוסטטית. אוקיי, עד מתי הרצאה? עד 11:30, נכון? בסדר, אוקיי, יש לי מספיק זמן. אנרגיה אלקטרוסטטית, ובואו נדבר על, נתחיל ממקרה פשוט. נאמר שיש לי מטען Q כאן, ואני שם עוד מטען Q tag כאן. המרחק ביניהם, זה Q1, זה Q2, בואו נעשה את זה מספרים, והמרחק ביניהם הוא R1-2. מה האנרגיה של המערכת הזאת? יפה. אוקיי? אז אתם יודעים שהאנרגיה של המערכת הזאת זה 1 חלקי 4 פאי אפסילון 0, Q1, Q2, לחלק ל-R1-2, מוחלט, אם אתם רוצים לכתוב את זה בתור וקטור. האם מישהו לא משוכנע או לא מכיר או לא שמע על הדבר הזה? איך אני יכול להראות את זה? אני יכול להביא את המטען השני מהאינסוף ולהראות שזה העבודה שאני עושה כשאני גורר אותו עד למרחק של R1-2 מהמטען הראשון. סבבה? עכשיו, מה קורה אם יש לי כמה מטענים? Q1, Q2, Q3 וכן הלאה, Q4, Q5. מה האנרגיה של המערכת המטענים הכוללת הזאת? או, נכון? האנרגיה הכוללת של הדבר הזה זה חצי סכום על I ו-J על 1 חלקי 4 פאי אפסילון 0, Qi, Qj, לחלק ל-Rij, שוב,
אם אני מגדיר את RIJ בתור סקלר, בתור ערך המוחלט של המרחק, מה? אז דבר ראשון, צריך להקפיד ש-I לא יהיה שווה ל-J. למה? כי אם אני אציב פעם I שווה ל-J, מה אני אקבל? אין סוף, כי RII זה 0. דבר שני, אני צריך, אני שמתי פה פקטור חצי, בגלל שבצורה הזאת אני סופר כל מטען פעמיים. פעם, כן? כל זוג מטענים אני סופר פעמיים. פעם זה I וזה J, פעם אחת זה J וזה I. עד כאן בסדר? עכשיו, אפשרות נוספת להסתכל על הדבר הזה, זה להסתכל על, באופן עקרוני, כשאני שם מטען Q בפוטנציאל V, מה האנרגיה? בהגדרה, Q כפול V, נכון? כי מה זה V של X? נניח שאני לוקח את V להיות 0 באינסוף, V בנקודה מסוימת זה, זה מגדיר לי כמה אנרגיה עולה לי להביא יחידת מטען מהאינסוף לנקודה הזאת. אוקיי? אז בעצם אני יכול להגיד ש-U שווה ל-Q1 כפול V שיצר Q2. נקרא לזה ככה, כן? כאשר V שיצר Q2 זה Q2 לחלק ל-4 פאי אפסילון 0. סליחה. V שיצר Q2 בנקודה R1 זה Q2 לחלק ל-4 פאי אפסילון 0, R1, 2. ולכן באותה מידה הייתי יכול גם לכתוב את זה בתור כך כל מטען ותכפיל אותו בפוטנציאל שיוצרים בנקודה שלו כל המטענים האחרים. מובן? כן. הייתי יכול לכתוב גם את זה, כן? בצורת, כך כל מטען, כן? הייתי יכול לכתוב את זה בצורת U שווה חצי סכום על I, רק על המטענים, על QI כפול V ב-RI, בסדר? כאשר V ב-RI שווה לסכום על J לא שווה ל-I, על QJ לחלק ל-4 פאי אפסילון 0 RIJ. כן? קל לראות שזה בדיוק אותה נוסחה. פשוט חילקתי אותה לשתיים. מובן? אוקיי. אז זאת ההסתכלות, או, מה יקרה אם אני עובד עם צפיפויות מטען רציפות? כן, מצפיפויות מטען רציפות, מה שאני ארצה לכתוב זה ש-U שווה לחצי אינטגרל D3 R נאמר, על רו של R כפול V של R, כאשר V זה 1 חלקי 4 פאי אפסילון 0, אינטגרל D3 R טאג על כל המטענים האחרים, רו של R טאג לחלק ל-R מינוס R טאג. כן, הנוסחה הזאת זה בדיוק הגרסה האינטגרלית של הדבר הזה. יש פה איזה דבר מאוד מאוד בעיה קשה ומגילה שמתחבט ב... ואני מטטא אותה מתחת לשטיח, זאת אני לא מטטא, הנה אני מוציא אותה, וזה שברגע שכותבים את זה ככה, כבר נעלמה הדרישה I לא שווה ל-J. זאת אי אפשר יותר... כן, אי אפשר יותר להפעיל את הדרישה הזאת בעצם. זה נכון, הבעיה הזאת נקראת, יש לזה סיפור, זה סיפור שלם, זה נקרא בעיית הסלף אנרג'י, וזה דבר שהפיזיקאים הצליחו איכשהו להתעלם ממנו, לטטא אותו מתחת לשטיח, או להעיף אותו מעבר לחלון, או לעצום את העיניים חזק חזק שהבעיה הזאת עוברת, עד שפיתחו את האלקטרודינמיקה הקוונטית. ואז בשנות ה-20 של המאה, פחות של המאה ה-20, הבעיה הזאת התברר שכאשר עושים את התורת הפרעות ומנסים לחשב את האינטראקציה בין אור ובין אלקטרונים, מקבלים תרומה אינסופית שנובעת מזה שבעצם האלקטרון יושב בפוטנציאל של עצמו. כן? ואי אפשר היה, אנשים טכנית לא ידעו איך אפשר לפלטר את הבעיה הזאת החוצה. כן? עשו
חישבו, כתבו אינטגרל על האלקטרון כפול הפרופוגטור של הפוטון וזה, ובסוף התברר שהאלקטרון כאילו עושה אינטראקציה עם עצמו, ויצא כל האינטגרלים האלה, היה להם תוצאה אחת ויחידה, והיא אינסוף. והדבר הזה שיגע את הפיזיקאים במשך משהו כמו 20 שנה, אף אחד לא ידע מה לעשות, זאת אומרת, אמרו, יופי, יש לנו תיאוריה של אלקטרודינמיקה קוונטית, אבל אנחנו לא יודעים להוציא ממנה שום תוצאה, כי כל הפיתוחים של התורת הפרעות נותנים אינסוף, עד שבאו שלושה פיזיקאים דגולים, פיינמן, שווינגר וטומונגה, והראו איך לפתור את הבעיה הזאת. הצורה שהם פתרו את זה, כמובן אמרתי, מטאטאים מתחת לשטיח, זה שיטה אינטליגנטית לטאטא מתחת לשטיח, הם גילו שאפשר לחלק את האינטגרל הזה תמיד לשני חלקים, חלק אחד מתבדר, זורקים אותו, והחלק השני נותן את התוצאה הנכונה. אז דבר שהיה קשה לקהילת, בעיקר האנשי מתמטיקל פיזיקס, היה קשה מאוד להעביר את זה בגרון, היו צריכים לשתות את זה עם הרבה מים, אבל בסוף התרגלו, כן? לא מזניח, זה יותר אינטליגנטי מאיך שאני מציג את זה, אבל... לא, יש לזה תוכנית מתמטי או שזה באמת כאילו משהו שמקבלים כי זה עובד בניסוי? א', התשובה כמובן מקבלים כי זה עובד בניסוי, אבל אפשר להבין מה מקור ה... כן, אפשר להבין מה מקור הנקודה המתמטית פה, אבל שוב, בסופו של דבר זה שיטה שבה אתה לוקח כל אינטגרל, מחלק אותו לחלק מתבדר, החוכמה זה איך לחלק, כן? זה, ופה נכנס קצת פיזיקה, אבל בעיקרון, אוקיי. עכשיו, אורש. יש להם שמונה שיטות לעשות. מה? זה נכון, אבל הם כולם, בעצם כולם באים להתגבר על בעיית הסלף-אנרג'י, שזה בעצם הבעיה שאתה נותן לאלקטרון לשבת בפוטנציאל שהוא בעצמו יותר, אתה מקבל אנרגיה אינסופית. אוקיי, אז מה רציתי לעשות עכשיו? בסדר. עכשיו אני... רוצה לעשות את הדבר הבא. אני אומר כזה דבר. את הדבר הזה אני יכול לכתוב בתור U שווה לחצי, אינטגרל D3R על רו. רו זה דיברגנס של D כפול V של R. אוקיי? עכשיו. עכשיו זהות מאנליזה וקטורית, מה שיש לנו פה זה דיברגנס של שדה וקטורי כפול, דיברגנס של שדה וקטורי זה מה? שדה סקלרי, כן? זה רו. כפול שדה סקלרי. זאת אומרת, בכל נקודה יש לי שני מספרים, אחד זה רו ואחד זה V, ואני מכפיל אותם ועושה אינטגרציה. עכשיו, יש זהות של אנליזה וקטורית שאומרת שדיברגנס של V כפול D, V כפול D, שימו לב, זה שדה וקטורי, בכל נקודה אני לוקח את הוקטור שהוא D וכופל אותו ב-V, זה שווה ל... כן, אז מה אני מקבל מהדבר הזה? אני מקבל שדה סקלרי, אוקיי? אז זה שווה ל-V דיברגנס D, ועוד D דוט גרדיאנט V. זהות, מתי למדתם אנליזה וקטורית? שנה א'? זהות משנה א'. אוקיי? אם זה ככה, אז אני יכול לכתוב מה שכתוב פה, זה בעצם הדבר הזה. אתם רואים? לכן אני יכול לכתוב את זה בתור חצי אינטגרל D3R, על מה? על דיברגנס. של V כפול D, פחות D דוט גרדיאנט V. אוקיי. דבר ראשון, נסתכל על הדבר הזה. הדבר הזה הוא אינטגרל D3R על דיברגנס של משהו. מה זה? חוק גאוס? זה אינטגרל על המשהו, על השפה. אבל מכיוון שאני עושה עכשיו אינטגרל על כל המרחב, השפה נמצאת באינסוף. והסכמנו שבאינסוף,
V צריך ללכת לאפס, אוקיי? לכן הדבר הזה נותן אפס. מה נשאר? נשארתי עם הדבר הזה. הדבר הזה זה D דוט דיברגנץ V. מה זה דיברגנץ V? גרדיאנט, סליחה. מה זה גרדיאנט V? מינוס E. לכן מה שקיבלתי פה זה בעצם חצי אינטגרל D3R, אינטגרל על הנפח, על D דוט E חלקי 2. כן. כי זה דיברגנץ של שדה וקטורי. אינטגרל D3R על הדיברגנץ שווה לאינטגרל על המעטפת על השדה הוקטורי עצמו דוט N. אבל השדה הוקטורי הולך לאפס באינסוף, כי V הולך לאפס באינסוף. אוקיי? מה שאומר שאפשר לראות את האנרגיה, קודם הצגנו את האנרגיה בתור אנרגיה שנמצאת במטענים שיושבים כל אחד בפוטנציאל שיוצר השני. במקום זה, אפשר לראות את האנרגיה בתור אנרגיה שאגורה בתוך השדה החשמלי. כן? במקום להסתכל על האנרגיה כמטען, שכל מטען יושב בתוך השדה שהמטען השני, או הפוטנציאל שהמטען השני יוצר, שזו התמונה שהתחלנו ממנה, יש לנו תמונה מקבילה. התמונה המקבילה זה ששדה חשמלי בעצמו, כן, יוצר צפיפות, זה, הדבר הזה, D דוט E חלקי 2, יהיה צפיפות האנרגיה ליחידת נפח. כן, ולכן כשאני עושה על זה אינטגרל, על הנפח, אני מקבל את האנרגיה כולה. אז צפיפות האנרגיה ליחידת נפח של שדה חשמלי, נקרא לזה U קטן, זה אנרגיה ליחידת נפח. כן, ג'אול למטר בשלישית, זה יהיה שווה ל-D דוט E. חלקי 2, או אם תרצו ל-D, ערך מוחלט בריבוע, לחלק לשתי אפסילון, או אם תרצו ל-E, ערך מוחלט בריבוע, כפול אפסילון חלקי 2, כן? כי D זה אפסילוני. אוקיי? זוהי צפיפות האנרגיה האלקטרוסטטית. עכשיו, הדוגמה הפשוטה ביותר לדבר הזה, שאני אספיק לעשות אותה אפילו בחמש דקות שנשארו לי, זה קבל לוחות. כן, ידידינו הוותיק, קבל לוחות, יש לי שני לוחות, השטח שלהם S, המרחק ביניהם הוא D. ואני יודע ש... מהי האנרגיה שאגורה בקבל? מי זוכר? מה? לא. בדיוק. חצי C, V בריבוע. כן, אם אתם זוכרים, טוענים קבל, חצי Q בריבוע חלקי C. בדיוק. עכשיו, מה זה C? תזכירו לי. זה לא אפסילון אפס, אפסילון. מותר לי למלא את הקבל בחומר דיאלקטרי וזה יגדיל את הקיבול שלו, נכון? אפסילון S חלקי D זה הקיבול של הקבל, ו-V זה E כפול D, נכון? כי יש שדה אחיד E בתוך הקבל, ואם אני אעשה אינטגרציה מצד לצד, זה פשוט לכפול את השדה באורך. מסכימים? כל זה אמור היה להיות מוכר משנה א', אי לכך ובהתאם לזאת, מה זה אומר לי? זה אומר לי שהאנרגיה הכוללת שווה לחצי אפסילון S חלקי D כפול E בריבוע D בריבוע. אבל מה זה? זה חצי אפסילון E בריבוע, כפול S, D. רואים? כאשר, מה זה S, D? מה? S, D זה נפח המערכת. אז מה זה? צפיפות האנרגיה ליחידת נפח.
צפיפות האנרגיה ליחידת נפח כפול הנפח, זה האנרגיה הגרועה בקבל. כן? וזה יהיה חשוב בהמשך הקורס, במקום לחשוב על האנרגיה של מערכת מטענים בתור, כל מטען יושב בפוטנציאל שיוצרים המטענים האחרים, עדיף לחשוב על האנרגיה בתור אנרגיה שאגורה בשדה החשמלי עצמו. כן? עכשיו, בגלל שאפסילון 0 נגיד, הוא כמה? כפול 10 מינוס 12, משהו כזה, סדר גודל של 10 מינוס 11, כן? 12. אז אתם רואים שגם אם אני שם שדה חשמלי, כן? של 1000 וולט לסנטימטר, בסדר? או כן? 100,000 וולט למטר, אז עדיין המספרים פה, כן? יהיו יחסית קטנים. כן? קל יחסית לייצר שדות חשמליים חזקים. זה להבדיל משדות מגנטיים, שנגיע אליהם בעוד הרצאה אחת או שתיים, ששם קשה לייצר שדות מגנטיים חזקים, כי שם... יש פקטור C. מה? יש פקטור C. בדיוק. אז שם אתה מקבל, במקום לכפול באפסילון, אתה מקבל 1 חלקי מיו, ושם, ולכן... טוב, זה כמובן עניין של הגדרת יחידות, כן? אבל קל לייצר שדות של אלפי וולט למטר. האמת שהמגבלה הטכנית היא פריצה דיאלקטרית, כן? כשאתה עובר, לא זוכר, משהו כמו 30,000 וולט למטר, אתה פורץ את האוויר, אפילו אם אתה מקפיד על אוויר יבש. עשיתי פעם ניסוי כזה, זה היה יום ונורא, שרפתי פה למישהו את המעבדה. ו... לעומת זאת, שדות מגנטיים, כן, אבל אין בעיה בעיקרון לייצר שדות חשמליים חזקים, עד כדי בעיות הפריצה הדיאלקטרית, זה מה שמגביל אותך. שדות מגנטיים חזקים, אתם יודעים, אז, כן, לפני 10 שנים זה היה נחשב ל, לא יודע, 10-20 טסלה, אולי היום מגיעים ליותר, אבל קשה לא מייצרים בשום מעבדה בעולם, אני חושב, שדה של 1,000 טסלה או משהו כזה. לא קיים. טוב, אז עד כאן להיום, ניפגש בשבוע הבא, נכון?